צהריים טובים, אני רואה פה פרצופים מוכרים, הכל בסדר, כנראה שאתם שורדים את המקצוע, אבל מיום מיון ליום מיון אני רואה שאתן מזדקנות חלקכן. האם זה מהמקצוע או סתם בלי של החומר? מה? אתן נהיות נכון, סליחה, אתן הופכות להיות אזרחיות ותיקות, הרי שינו, אין יותר קצבת זקנה, אתם יודעים. זה נקרא קצבת אזרח ותיק, בסדר? אז אין, אנחנו כבר לא מזדקנים, אנחנו נהיים אזרחים ותיקים. אני ברור. אני מהמקצוע. אני מתבלה כל חצי שנה, בערך שנה, בגלל המקצוע, בסדר? אני כמו כלב, כל 7 שנים אצלי זה 40 שנה. טוב, כששלחתי את המצגת למרב, התחלתי עם השקף הזה, אז מרב אומרת לי, זה טעות. יש את המצגת של הברוכים הבאים לכנס, נכון? הראשונה, אמרתי לה, לא, זה לא טעות, זה ברוכים הבאים. 44 מיליון שקל המדינה גבתה ב-2018 מעיצומים כספיים. כן. ואתם יודעים כמה המדינה גבתה עד עכשיו? ב-18? כן, עד אוקטובר? 60. עד קרובה, עד קרובה. 68 מיליון שקלים. בסדר? אתם יודעים מה מזכיר לי העיצומים הכספיים? יש, נכון, בחנוכה את השירותרום הזה שמתרימים לצבא, נכון? וכל פעם בא איזה כתב אומר, תרמו, זה כל רגע הוא מתקדם עם הסכום, נכון? אז זה נשמע אותו דבר, כאילו כל חודש אתה רואה כמה כסף המדינה גובה מעיצומים כספיים, רק זו לא תרומה, כן? אפשר לקבל על זה זיכוי. ואתם, עיצומים כספיים, מוכר כהוצאה? רואה חשבון מתאם את זה בדוח התאמה. הלך הכסף. עיצומים כספיים, חבר'ה, מי ביקרו אצלו לאחרונה משרד העבודה, כאילו נגיד בחצי שנה האחרונה? אף אחד. אל תתביישו אם שילמתם עיצומים כספיים, זה לא טעות. מי ביקרו בכלל בארבע שנים האחרונות? זהו. יגיעו לכם, זה לא... אין מצב שלא יגיעו לכם. טוב, אולי אתם לא בענפים שנבדקו, כי הלכו לפי ענפים. או לפי הלשנות, או לפי תלונות, כן, בדיוק, תלונות של עובדים. כן, אז אוקיי, אני מטפל בהרבה ביקורות של המשרד, כבר אני חבר של הפקחים שם. עשו לי הכנסה, כן, צודקת. אני מוותר על זה דרך אגב, זה לא נעים. לשמחתי, הם לא, כאילו, הם מעדיפים התראות מנהליות, אבל לא בכל המקרים, בסדר? אבל שימו לב, אני רוצה, הקטע פה, זה הסכום הגבוה, אתם רואים שזה כמעט יותר ממחצית. כן. מה זה חוק הגנת השכר? אי העברת סכומים או באיחור? מה זה? קופות הגמל, חבר'ה. קופות הגמל, כן, אי העברה במועד או בכלל, אי העברה של קופות הגמל. וחוק שכר מינימום גם שולט לא רע פה בסכומים. נשאלת השאלה, איך יכול להיות שהמדינה גבתה 7 מיליון שקלים על אי תשלום שכר מינימום? הרי אתם לא יכולים להפיק תלוש בלי נכון, הרי למה, התוכנה לא נותנת לכם. אז איך בכל זאת אנשים נופלים בשכר מינימום? מישהו יודע? תגיד. אתה קרוב. איך? זה אחד המקרים, הקטנת היקף המשרה. אז עוד מקרים, הכללת רכיבי שכר בשכר מינימום, כאשר זה לא שכר מינימום. אני ראיתי מעסיק שאמר שנסיעות בתוך השכר מינימום, למשל, אוקיי? אז הרי אתם קובעים איזה רכיב לכלול אותו בשכר מינימום, לא בתוכנה. אז אני יכול עכשיו להחליט שעברה זה גם חלק משכר מינימום. בסדר, סבבה. ואז אני כמובן שוגה. והדבר
הבולט השלישי, ודיברתי על זה בהרצאות הקודמות, אז אם לא עניתם כנראה, לא הקשבתם לי, אז אולי תקשיבו עכשיו, זו הטעות הנפוצה הלא ידועה כל כך, גם של חשבי השכר וגם של המעסיקים, שכאשר אני משלם 5,300 שקל שכר מינימום בחודש שיש יותר מ-182 שעות עכשיו, אנחנו קצת ירדנו, אף על פי זה שאני צריך להגיד 186, כי חוק שכר מינימום עדיין לא עודכן, אבל נניח 182, פעם שעברה ישבת פה. לא, הוא. כן, ישבת פה. אני רגיל אותך פה. אז אם אני לוקח חודש ארוך, נגיד מרץ, מאי, ויש 190 שעות נניח, ושילמתי 5,300, זו עבירה על חוק שכר מינימום. אוקיי, פשוט. כל חודש יש בו יותר מ-182 שעות, נגיד אפשר להתווכח על ה-186, כי עדיין לא שינו את חוק שכר מינימום, כי עזבו רגע תעריף לשעה. אני אומר מבחינת היקף העבודה. אז נניח שיש בחודש מסוים 192 שעות, בחודש ארוך, אז עברתם על חוק שכר מינימום, ועל זה עיצומים כספיים, חבר'ה, יותר מ-60% מהעיצומים הכספיים שנגבו בגין שכר מינימום, זה בגין מעסיקים ששילמו שכר מינימום וחשבו שהכל בסדר. אז זה לא. אז מה הפתרון לעניין הזה? יש שתי אופציות. אופציה אחת, תעבור לתעריף לשעה. כל אלה שאתה משלם שכר מינימום, תעבור לתעריף שעתי. ואז בחודש שיש יותר שעות, אתה מכפיל כפול. התעריף לשעה, הכל בסדר. ואם בפברואר יש פחות, בגלל זה אמרתי פברואר אתה קרוב. אם בפברואר יש פחות, אז הוא יקבל פחות, בסדר? ואז השכר שלו ישתנה מדי חודש. ואז אין חריגה של חוק שכר מינימום. אבל אם אני, ואופציה שנייה, לעשות לכם איזושהי תזכורן כזה, שאם אני יודע בחודשים, מרץ, מאי, כל האיזוגים, יש יותר אולי שעות עבודה, אז לעשות השלמה מעל ה-5,300 על השעות שמעבר ל-182, כן? להוסיף את ה... נגיד אם יש 190 שעות, אז חרקתי ב-8 שעות, אז להוסיף למשכורת 8 כפול 29.12 כדי לעמוד בטווח של ה-182. וזו טעות נפוצה גם אצל חשבי שכר וגם אצל מעסיקים שלא מודעים לפינה הזאת. חוק שכר מינימום הוא לפי היקף עבודה חודשי מסוים, ככה הוא נקבע. וכאשר ההיקף חורג, אז צריך לעשות השלמות. אז חבל ליפול על הדבר הזה, בסדר? רגע, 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 רגע. לא אמרתי בתחילת ההרצאה, בסדר? היום עיון הזה הוא לא יום עיון אישי, כן? מי שרוצה אישי, הנה יש פה כרטיסים של אייל מנדלאוי, אתם יכולים לקבוע איתו. מי שרוצה לקבוע איתי, תעברו דרך מירב, היא אחראית עליי. אז תגיעו אליי באופן אישי. אני מבקש, אני אתן זמן לשאלות, כוללות אבל, בסדר? אם יש לכם שאלה שקשורה אליכם, אל תגידו, תשמע, יש לי מקרה כזה, תגידו, אני חושבת שאני לא ארגיש שאני עונה לכם על איזה משהו פרטני, בסדר? אז בואו נתקדם, כי יש לי המון חומר להעביר לכם, ואני מעדיף להעביר את החומר ובסוף שאלות. אז זה גם מפריע לאלה שיושבים בסוף, לא שומעים את השאלה, ואז הם שמם אותם, ואז הם מתחילים לדבר, אני מכיר את זה. אז בעצם משרד העבודה פרסם באתר את הסיכום של 2017, במרץ 18 הם יפרסמו, 19 סליחה, הם יפרסמו את הסיכום של 18, ואז נראים שהם שברו את ה-C, כן? זה 43, הם אמורים לשבור את ה-C, לעבור את ה-40, אני מקווה שלא, אבל מי שרוצה להתרשם, יש שם ממש הסברים מפורטים, בדיוק כמה עיצומים הוטלו, על כמה מעסיקים ביטלו את העיצומים, מעט מאוד. דרך אגב, מה שהפליא אותי וקראתי בעיון רב את הדוח, לקח לי הרבה זמן, זה שכמעט 85% מהמעסיקים שביקשו היתרים לפיטורי עובדת בהיריון, קיבלו תשובה חיובית. בסדר? כמעט כולם קיבלו תשובה חיובית, ומרבית המקרים שקיבלו תשובה חיובית זה קשיים כלכליים של המעסיק או שכנוע במשרד העבודה שהעובדת שביקשה היא כבר לא יעילה או אין תפוקה או אין לה תפקיד יותר, משהו כזה. זאת אומרת, מי שרוצה לפטר עובדת בהיריון מגיש בקשה, דנים בה בכובד ראש, אם התשובה שלילית היא שלילית, אם היא חיובית היא חיובית, אבל יש את האופציה הזאת להגיש, והוגשו קרוב ל-2,000 בקשות כאלה במהלך השנה.
כך שהאופציה הזאת קיימת. אז יש שם את כל הבקשות, עיצומים, כמה קיבלו התראות מנהליות, הכל במספרים מדויקים, לא עגולים. מי שאוהב את זה, כמוני, אז אני מתרשם מזה, ואני מבין איפה אנחנו עומדים, וצריך להיזהר מהביקורות האלה, והמטרה שלכם זה לצמצם עד כדי אפס את העיצומים הכספיים אצל המעסיקים שאתם עושים את החשבות שכר אצלם. כי בוא נאמר שאם יש עיצומים כספיים, אני לא רוצה להגיד 100%, כי אני אסור להגיד 100 אף פעם, אבל ב-99% יאשימו אתכם במשהו, בסדר? כי אין מצב שיש עיצום כספי ואתן לו אשמות במשהו. גם אם אתם אחר כך תגידו אשמות או אשמים, בסדר? אם אני אדבר בלשון גברים, זה גם לנשים פה, אז ברור שתמיד מאשימים את החשב שכר, גם אם הוא יוכיח שהוא שלח מייל וביקש לשלם עברה, ולא התייחסו למייל הזה, אמרו, תעזוב, אל תשלם לעובד הזה, אנחנו יודעים, וגם משרד העבודה יודע שמעסיקים עושים עבירות בדיני עבודה לאורך כל זמן שהוא מעסיק עובד. אני לא יכול למצוא מעסיק במשק שיגיעו אליו והוא לא עשה שום עבירה בדיני עבודה. אין דבר כזה, אתה חייב ליפול במשהו. אז חבר'ה, זה נדיר, אין מצב. אם אתם תיכנסו לאתר של העיצומים הכספיים, הרי מפרסמים את השמות של העסקים שקיבלו, כי יש בחוק היתר למשרד העבודה לפרסם את השמות. אם אתם תראו שם את השמות, אתם תבינו שהמעסיקים הכי גדולים במשק שנבדקו, כל בתי האופנה קיבלו עיצומים כספיים. כולם, תיכנסו ותראו. אין רשת אחת שלא קיבלה. אז תגידו מה, ברנואר אין חשב שכר? בפוקס אין חשב שכר? ברשת אחרת, גולף, גם קיבלו אין חשב שכר? בקסטרו מודל קיבלו מעל 200 אלף שקל עיצומים כספיים. אז למה? אין יועצים משפטיים, אין עורכי דין, יש, אבל אי אפשר לעמוד בכל המטלות, חבר'ה, ויש מעסיקים שמעדיפים לעבור את העבירה, ואולי גם לשלם את העיצום הכספי, למרות שההרתעה לגבי הסכומים שאנחנו משלמים מול סוג העבירה, הוא באמת קטסטרופה, כן? אז תזכרו שגם העבירה הפשוטה ביותר, שהיא נראית לכם לא עבירה, אתם תשלמו עליה עיצומים כספיים, וכבר התחילו להקפיד על זה בביקורות האחרונות, זה מסירת התלוש במועד. זה הכל. הכל בסדר אצלכם, הכל 100%, שעות, הכל. לא מסרתם את התלוש לעובד עד התשיעי בחודש, לפי הכללים שהרציתי בהרצאה הקודמת שלי, יש תקנות למסירת תלושי שכר, איך עושים את זה? לא עמדתם בכלל הזה, מסרתם את התלוש בעשירי לחודש, ל10 עובדים, יבוא משרד העבודה, יכול בסמכות שלו להטיל עליכם 50,240 עיצום כספי, על אי מסירת 10 תלושים, כי כל תלוש זה 5,240 עיצום כספי, על אי מסירת התלוש, חבר'ה, הייתם פרפקט, רק לא מסרתם את התלוש. אז לכן כל דבר, אם אני אבוא לבדוק אצל כל אחד ואחד מכם, ויעשה לכם ביקורת שכר, אין מצב שאני לא יוצא עם עיצום כספי, אין מצב. או היכולת שלי לצאת עם עיצום כספי תהיה, בסדר? אז לכן הכל צריך להיות מוקפד ולצמצם למינימום את האופציה, ושתבינו, אני עברתי המון ביקורות של משרד העבודה. ככל שאתה משכנע את הפקחים שהטעויות הן מינוריות, אוקיי? או שהן לא גורמות לנזק כבד לעובד, הם מעדיפים ללכת על התראות מנהליות, למרות שיש להם את האופציה להטיל עיצום כספי. ככל שהברדק אצלך חוגג, ככה אתה תקבל עיצומים כספיים גם על העבירות שאולי היו לך התראות מנהליות אם היית מסודר ביתר הדברים. הקפדת יתר בביקורות של משרד העבודה זה קופות הגמל. לא מוותרים על זה. קופות גמל ושכר מינימום. אלה שני הדברים, ודיברתי עם המנהל בירושלים, ודיברתי עם המנהל בבאר שבע. כולם אומרים, הנחיות שקיבלנו בביקורות זה קופות גמל ושכר מינימום. על זה אנחנו לא מוותרים. כלומר, תכף מדבר על זה. החל מינואר 19, כמעט כולם צריכים לשדר את הקבצים האחידים. אז נדבר על זה בהרחבה ונגיד מה אתם צריכים לעשות שם, כדי שלפחות תימנו להיכנס פה לתוך המיליוני שקלים שהמדינה גבתה על נושא של קופות הגמל. אוקיי, באווירה חיובית זו, נמשיך את ההרצאה. נתחיל בדברים שקשורים למס הכנסה. ביקשו ממני טופס 161. אז אני אחזור על זה, כי בהרצאות קודמות גם דיברתי, עם עוד קצת תוספות, כדי שהנושא יהיה סגור.
טופס 161, כמו שהיום הוא מפורסם באתר מס הכנסה, אתר רשות המיסים, הוא לא טוב. כולם יודעים את זה. יש ועדה שיושבת ומנסה לתקן את הטופס הזה, מנסה, היא צריכה גם להצליח, ולהביא אותו ליד שהוא ייתן מענה לכל מה שהמחוקק מאפשר להשתמש בטופס. אין את הכל. אז תוך כדי תנועה אני אגיד לכם מה, איך אתם מקמבנים את הטופס שהוא יתאים למה שאתם רוצים, בסדר? אז קודם כל נתחיל. בטופס 161 יש פה שתי שדות. שדה של המשכורת החודשית והשכר עבודה לעניין התקנות. אם המספר הזה הוא אותו דבר, הכל בסדר. מה קורה כאשר הוא לא אותו דבר? באילו מקרים הוא לא יהיה אותו דבר? אז שימו לב כמה אופציות. השכר שלפי זה אני קובע את הפטור, זה המשכורת החודשית האחרונה לפני הפרישה. שזה למעשה השכר הקובע שבגינו הפרשתי לקופות. האם השכר הזה יכול לעלות ביום הפיתורים? התשובה היא כן, בטח שכן. גם אם בתלוש השכר יש שכר קובע 10,000, יכול להיות שאני אחליט שפה יהיה 11,000. באילו מקרים המספר יעלה, תכף נדבר. תקנות לשכר עבודה לעניין תקנות פיצויי פיתורים, למה הוסיפו את השדה הזה? הוא לא היה פעם בעבר הרחוק. הוסיפו כי הבינו שיש מצבים שמעסיק מפטר עובד, והעובד הזה אומר לו, תשמע, אם אתה לא תשלם לי על העמלת מחירות שהיה בתלוש, אני אתבע אותך על הרכיב הזה כי לא הפקדת לי והיית צריך להפקיד. אומר לו המעסיק, לך קיבינימט, אני לא רוצה לראות אותך, תעשה מה שאתה רוצה. בדרך כלל זה מה שכי אומרים, לך לבית דין לעבודה, אנחנו ניפגש שם. הולך העובד, מתקשר לרואה חשבון, ליועץ המשפטי שלו, אומר לו, העובד צודק, חבל, אל תיכנס, ואז הוא מצטער שאמר לו, לך קיבינימט, הוא מתקשר לעובד, אומר לו, תשמע, בוא נתפשר, אני אשלם לך על הרכיב הזה. ברגע שהחלטתי לשלם על הרכיב הזה, בעצם שילמתי על שכר יותר גבוה, עושה ממוצעים, לא משנה, כרגע נדבר על החישוב, ואז אני רושם פה את המשכורת שבגינה עשיתי את חישוב הפיצויים, שהיא שונה מהמשכורת שבגינה הפרשתי. אז זה נועד למצבים שהחלטתי לשלם שכר יותר גבוה. יותר נמוך לא יכול להיות, יכול להיות רק יותר גבוה. עכשיו, משכורת חודשית, איך היא יכולה להשתנות? אז שתדעו שבחוק יש מספר אופציות להעלות את הפיצויים שבגינם אני רוצה לשלם. השכר האחרון שבגינו אני רוצה לשלם. אופציה אחת, היא לא נמצאת בחוק, זו הנחיה שיצא ב-15 לאוגוסט 10, והנחיה הזאת אומרת, מותר לך להגדיל בשקל 90 את הפיצויים, בסדר? אז השקל 90 זה 150%, כלומר אני יכול להחליט היום שהמשכורת החודשית האחרונה של העובד היא 6,000, אני רוצה לשלם לו פיצויים לפי 9,000. מותר לי, אם אני בגבולות הפטור, אני יכול לשלם 9,000. אם החלטתי לשלם פיצויים 200%, כי זה מה שיש לי בהסכם, אז כמובן מה שיהיה 100-150% יהיה חייב במס גם אם הוא לא הגיע לתקרת הפטור. עכשיו, אם אני רוצה, המשכורת האחרונה היא 10,000, אני רוצה להגדיל ב-150%, אני ארשום פה 12,230 או 12, זה תלוי מה התקרה באותה שנה, בסדר? כלומר, פה אני ארשום את התקרה, ואז אני אומר, שילמתי לפי התקרה, מותר לעשות את זה. עוד דבר שאני מגדיל פה, אני יכול שהמספר הזה הוא יהיה ברירת מחדל. מה זה ברירת מחדל? נניח שהפיצויים שלי בקופה זה 110,000, העובד עבד 10 שנים, מגיע לו 100,000. מה לעשות שהקופה צברה רווחים, עכשיו יש 110,000? אז במקום לרשום פה את ה-10,000, משכורת אחרונה, אני לא עושה 110,000, חלקי 10, 11 יצא לי, אני רושם פה 11. זאת אומרת, אני רושם את השכר לפי הפיצוי, ולא ראיתי חשבי שכר, אומרים, רגע, 10 כפול 10 שנים זה 100,000, בקופה יש 110, 10,000 חייבים במס. ואז אומרים לעובד, לך תביא תאום מס. לך תביא אישור מס על החלק החייב. ואז במס הכנסה, אם הפקיד חכם יגיד לו, חבל ששלחו אותך לפה, היו רושמים פה 11,000 ואתה פטור. כלומר, יש מצב שקצת תגלו מקצועיות, מותר לי קודם כל, וזה בתקנות רשום, להגדיל את הפיצויים עד 10% מהסכום המגיע לעובד בשל הרווחים. בסדר? ודרך כלל, אגב, הרווחים תמיד שייכים למעסיק, היה פסק דין שנה שעברה בעניין הזה, סוף סוף היה פסק דין, כי תמיד התלבטנו, אם הרווח שבקופה שייך לעובד, או אם המעסיק צריך להשלים מהקרן, או מהסכום שהצטבר כולל הרווחים. בסדר, הייתה התלבטות, ההתלבטות הזאת נגמרה, וטוב שכך, והפסק דין יפה והגיוני. בית המשפט היה פה מאוד הגיוני, אמר, הכספים האלה זה כספי חיסכון, שהמעסיק שם בצד,
בבוא העת הוא צריך להשתמש, הכסף שלו זה כמו שהוא שם באיזה תוכנית חיסכון פיקדון, שהוא צריך להשתמש לפי החוק, לשלם לעובד, אז זה הכסף שייך אליו, אז זה הפיצויים שלו, הוא שם את הכסף, הרווחים גם שייכים אליו, ולכן כשאני מתחשבן עם העובד, אני לוקח כולל הרווחים. אז הרווחים נסגרה הפינה שייכים למעסיק ולא שייכים לעובד. ואז אין בעיה, בסדר? אנחנו ניכנס לזה אחר כך. עכשיו בואו נתקדם. זה העמוד הבא של ה-161, כן? העמודה שאתם משתמשים בה, שאתם לא משתמשים בה, היא צבירה נוספת. ופה אני אסביר על כמה טעויות אני מוצא בזה. כאשר, קודם כל, אני אמרתי את זה גם בימי עיון קודמים, ואנחנו תכף נעשה גם תרגיל, שתם העידן של משכורת אחרונה כפול ותק, מה הצטבר בקופה. בסדר? העידן הזה, החישוב הזה תם ב-2008. אנחנו נמצאים כבר 10 שנים אחרי שתם העידן הזה, אז אם עדיין יש פה חשב או חשבת שכר שעושים את החישוב הזה, כי הוא הכי קל, גם התוכנה עושה את זה, כן? אתה רושם ותק, פחות מה שהצטבר, אתה אומר יופי, זה מה שאני צריך להשלים. אם אתם עושים את זה, אז מי שצריך לקבל שימוע והודעה מוקדמת זה אתם, כן? לא העובד. אסור לעשות את החישוב הזה, כי אתם גורמים נזק למעסיק. זאת אומרת, אם אני מעסיק חשב שכר שעושה את זה, אני לא צריך אותו, הוא יגרום לי נזק, אוקיי? החישוב... כולם, אני אסביר. לא, רגע, אני אסביר שנגיע לזה. איך עושים את החישוב, אני אסביר. בסדר? יש לי מצגת, השקעתי באיזה תרגיל קטן, ועד שהצלחתי לסדר את המספרים בפאורפוינט, יצא לי הנשמה. יותר קל לעשות את החוקים מאשר לעשות בפאורפוינט מספרים. עכשיו, מה זה הצבירה הנוספת? הצבירה הנוספת זה מצב, קיבלתי אישור מחברת הביטוח כמה כסף הצטבר בקופה. ואז אתם סוגדים לגולם הזה. סוגדים, זה המספר שהגיע, זה מה שיש בקופה. מי אמר? בדקתם עד איזה חודש צבירה האישור הזה נמצא? אולי זה חצי שנה לפני. כמה כסף נמצא בקופות מחוץ לתחום, בחשבונות מעבר? אתם יודעים? 74 מיליארד שקל מאז קום המדינה יש בקופות מחוץ למעבר. הרי המדינה אמרה לקופות כבר להתחיל להודיע לאנשים, לנסות לחפש את ה... מאיפה הגיע הכסף הזה, כן, מי זה המעסיק. יושבים מחוץ לקופות, אז יכול להיות מצב שאתם קיבלתם אישור והוא תקף לפני 3 חודשים, מה צריך לעשות? עכשיו יש לכם יועץ, איך קוראים זה, מטפל פנסיוני, יועץ שיווקי, אם הסוכן ביטוח עדיין משתף פעולה אז מזלכם, יש לכם ממשקי מעסיקים שלא תמיד עובדים, אבל לא משנה, אפשר להשתמש בזה. אני חצי שנה עם כלל מנסה לפתוח ממשק מעסיקים לעצמי, כל פעם שאני מבקש לדעת מה האישור של העובדים שלי, נעלמים לי עובדים, כן? פתאום יש לי עובד שלא שלי, נעלמים עובדים. עוד לא הגעתי לשקט בנחלה עם הממשקים האלה, אבל צריך להשתמש בזה איכשהו, ואז לראות עד איפה הקופה מעודכנת. אם אני יודע שפיתרתי עובד באוקטובר, והקופה מעודכנת ליולי, הולך לתוכנת השכר, בודק כמה פיצויים היו צבורים 3 חודשים, ואז אני רושם את זה פה ולוקח את זה בחשבון, זה כאילו שיש את זה ביתרה. עכשיו, חשוב לעשות את זה, כי מה יקרה? כאשר תשחררו את פיצוי הפיטורים לפי האישור שקיבלתם, אחרי שנה עובד יקבל הביתה אישור יתרה שנשאר לו עוד 477 שקל. אתם יודעים כמה עובדים יש כאלה? שמקבלים אישורים אחרי שפוטרו, שיש להם עוד כמה מאות שקלים בקופה. אתם יודעים מה זה לשחרר את הכסף הזה? זה עוד פעם 161, עוד פעם מתוקן. בסוף צריך לייעד את זה לקצבה, שאני אקבל עליה 2 שקלים כשהגיע לגיל 67. אז אל תשאירו את העודפים האלה, תנקו לעובדים את הקופות. אז צבירה נוספת נועדה לעניין הזה. עכשיו, מה אני ממלא? אם יש קופה אחת, שתיים, ואני עושה השלמות, עוד אפשר פה. אם יש יותר, אנחנו קצת בבעיה גם מבחינת מתי הולכים למס הכנסה, תכף ניכנס גם לעניין הזה. עכשיו פה יש סכום המשכורת הקובעת לפטור. סכום המשכורת הקובעת לפטור זה אותו מספר שרשמתם בעמוד הקודם. אם קבעתם שזה 11,000, אז תרשמו 11. אל תרשמו מספרים אחרים, זה מבלבל את מס הכנסה. בסדר? המספר שיש פה זה המספר שהיה בעמוד הקודם. סכום המענק המשולם בעת הפרישה, אל תבלבלו את השכל עם מס הכנסה, הם צריכים לראות שסך הכל המספרים שרשמתם פה, הכל ביחד שווה לפה. בסדר? זה סכום המענק, זה כל מה שיש בקופות, כולל ההשלמות של המעסיק. הכל ביחד זה הסכום המענק המשולם בעת הפרישה. כולל החלק החייב, כולל מה שרוצים לייעד לקצבה, הכל, זה סכום המענק ששולם.
סכום המענק הפטור ממס, זה אין לכם ברירה, זה התקרה, מתי שאתם מפטרים את העובד, 12,200, 230, כל פעם זה משתנה, כפול הוותק על השקל צריך להיות הפטור ממס, סכום המענק החייב במס, זה היתרה בין מה ששילמתי פחות מה שפטור, ופה אני עוצר. זה השלב שחשב השכר, חשב השכר עוצר את העבודה שלו, מחתים את המעסיק, מפה הכדור עובר לעובד. הכדור עובר לעובד במגבלות של זמן. תנסו להפריד בין מס הכנסה לדיני עבודה. מס הכנסה מעניין אותו שאנשים ישלמו מס על, על הפיצויים החייבים, או שיעשו את האופציות האחרות הקיימות בחוק. בדיני עבודה מעניין הנושא של הזמן, כי יש פה חוק הגנת השכר. זאת אומרת, אתם לא יכולים להשתמש באמתלה בבית הדין לעבודה של מס הכנסה כאמתלה לדיני עבודה. למה אני מתכוון? אם אני רוצה לשלם לעובד שלי את הפיצויים הפטורים ממס ולשחרר לו אותם, הוא חייב לצייד אותי בטופס 161 א'. אם יש עדיין חשב שכר שמשחרר פיצויים ללא 161 א', הוא צריך להגיע לשימוע השני שלו לצורך פיטוריו. כי טופס 161 א', זה הטופס שמקנה לכם את הסיכוי והאופציה לתת את הפטור לעובד. אם אין בידיכם 161 א', הענקתם פטור לא חוקי, הווה אומר שנתתם נקודות זיכוי ללא 101, אותו דבר. וכשתהיה לכם ביקורת ניכויים, מי שישלם את המס על הפיצויים הפטורים, זה אתם בגילום. אתם מבינים כמה זה יעלה לכם הסיפור הזה, אם מדובר בעובד ותיק, שנתתם לו פיצויים 300 אלף, ברור לכם לאיזה מספרים אסטרונומיים תגיעו. אתם חייבים להצטייד ב-161 א'. שהמס הכנסה היה ער לעובדה שיש דיני עבודה. אם העובד לא חוזר עם 161 א', מה אני אחכה לו עכשיו שנה, ואז הוא יגיש נגדי הלנת פיצויים? אין בעיה, אז מס הכנסה הוציא חוזר בעניין הזה. וזה החוזר, הוא מצולם כמו שהוא, בסדר? כדי שלא תגידו שאני המצאתי את זה. מס הכנסה הוציא חוזר, והוא טען בחוזר הזה דבר פשוט, יש לך 161 א', תן לו את הפיצויים הפטורים על פי החוק. ואפילו אמר לך, תשמע, בהתקיים התנאים הנ"ל, תכף מדבר על התנאים, המעסיק חייב לערוך את חישוב המס ולהקל על העובד הפורש. בסדר? דרך אגב, אתם יודעים למה הוסיפו את המשפט הזה? שכחו לשים בסוגריים ולהקל על העובדים ברשות המיסים. כי זו הייתה הכוונה, כי למה מטילים עליכם את האחריות? כדי שלא תשלחו את האנשים לשם. בסדר? רק שכחו את הסוגריים. עכשיו, מתי בעצם אני שולח את העובד למס הכנסה? מקרים בודדים ביותר. אתמול הרציתי בעוקץ ירושלים, בא חשב שכר, אומר לי, תשמע, מה אתה מבלבל, לא, לא אמר מה אתה מבלבל בית השכר, אומר, תשמע, אני שולח את העובדים תמיד למס הכנסה, כל הזמן. אז הוא אומר לי, אבל באמת היה לי איזה מקרה שהעובדת חזרה ואמרה לי, הם לא רוצים לקבל אותי, ולא הבנתי למה, עכשיו אני מבין למה. חבר'ה, כשהפיצויים פטורים, לא צריך לשלוח למס הכנסה, יש חוזר, לא שולחים. כאשר, תראו באילו מקרים אנחנו כן שולחים. מצב אחד שהוא רוצה שמהחלק החייב אני נקה לו מס מופחת, כלומר לא 47%, אם הוא רוצה מס מלא אני לא שולח אותו, מס מופחת מ-47%. מצב שני, אם הוא רוצה פריסת פיצויים. מצב שלישי, אם הוא רוצה רצף פיצויים. זהו, אלה שלושת המקרים, אין יותר, רצף קצבה לא צריך, מספיק למלא את הטופס, כי ברירת המחדל זה רצף קצבה. כלומר, או, כל יתר המצבים, כלומר פיצויים פטורים, ייעוד הכספים לקצבה, הכספים החייבים, ייעודם לקצבה, וכל היתר המצבים בשחרור פיצויים, אלו מצבים שאני לא צריך לשלוח את העובד למס הכנסה, אני נותן את ההנחיות לחברת הביטוח. יש מצב אחד שנשאר בעייתי כזה מבחינתי, טכנית, שעדיין לא פתרו אותו, אבל הוא לא כל כך נבדק. הם אמרו שאם המענק משולם על ידי המעביד, הוא משלם אחד נוסף מלבדו. כלומר, עד שתי קופות, כאילו קופה ואני בסדר, אם יש שתי קופות פיצויים והמעסיק עושה השלמה, תשלח אותו אלינו. לא מבין את זה למה, אם הכל פתור, מה זה משנה בכמה קופות זה יושב. בוא נאמר שאני תמיד עושה טסקה במס הכנסה, אני תמיד בודק לראות, יש פה עובדי מס הכנסה? יופי, אני יכול להגיד את זה. אני מצולם, טוב. אני עושה טסקה, והיו לי שתי קופות ומעסיק. שלחתי ככה. לא הלכתי למס הכנסה, אבל הכל היה פתור, כן, לא, אין חייב. לא קרה כלום, לא באו אליי, כבר עברו 7 שנים, אז כנראה שזה סתם עניין טכני כזה,
כי אם כל הפיצויים תורים, מה זה משנה אם זה יושב בשתי קופות או בשלוש, בסדר? והמעסיק עושה את ההשלמה. אז זה בעצם החוזר שמס הכנסה פרסם ב-2008, חבר'ה, חוזר מאוד ישן, או 2006 אפילו כמדומני, זאת אומרת, יש מספיק זמן פה שאנחנו יודעים מה לעשות עם הטופס. עכשיו, מה אמר מס הכנסה? מה שחשוב לי זה שיהיה חתום 161א. מה המטרה של 161א? שאסור לכם לייעץ לעובדים מה לעשות איתו, כן? אתם לא יועצי פרישה. המטרה של 161א זה שהעובד יציר בפניי, וזה המשפט הראשון פה שרשום למעלה, שהוא יציר בפניי שהוא לא קיבל, אין לו מקום עבודה נוסף, או שהוא לא קיבל פיצויי פרישה ממקום נוסף. איך יכול להיות שעובד יקבל פיצויי פרישה באותה שנה פעמיים? יכול להיות דבר כזה? בטח שיכול להיות. יכול להיות מספר מצבים. אחד שעבד בשתי מקומות עבודה ולא אוהבים אותו כנראה בשתי המקומות ופיתרו אותו באותה שנה, ואז הוא לא יכול לנצל את תקרת הפטור פעמיים. מצב נוסף, זה עובד שפיתרתי אותו השנה, ומה לעשות, 7 שנים היה בדיונים על המעביד הקודם, וקיבל פסק דין השנה שמגיע לו פיצויי פיטורים אחרי 7 שנים של גיהנום שהוא עבר. אז יכול להיות מצב שעובד מקבל פיצויים פעמיים, זאת אומרת באותה שנה. ואז זה מה שמס הכנסה רוצה למנוע, שהוא לא ינצל את התקרה פעמיים. ולכן ה-161א מכסה אותי שהוא יציר בפניי שהוא לא קיבל פיצויים, כי אני לא יודע אם הוא קיבל פיצויים. אין לי מושג. ואני גם לא יודע אם הוא יקבל פיצויים. את העתיד בטח שאני לא יודע. אבל גם את העבר של העובד אני לא יודע, כי הוא לא חייב לספר לי, ולכן אני מחתים אותו. ברגע שהוא חותם לי על הטופס הזה, וכמובן יש מקום לחתימות, לא הבאתי את זה כי אין מקום, אז אני מחוסה. עכשיו, בנוסף, העובד צריך להציר בפניי מה הוא רוצה לעשות עם הכסף. אם הוא אומר לי שהוא רוצה פטור, אז הוא מביא לי פטור, הוא רושם לי פה, זה הסעיף שבעצם פותר אותו, הוא אומר, תן לי את כל הפיצויים הפטורים. ואם יש פיצויים חייבים, הוא צריך להגיד לי מה לעשות איתם. מה הוא צריך להגיד לי, לייעד לקצבה, הוא רוצה רצף פיצויים אולי, הוא לא רוצה למשוך. כל האופציות הקיימות בחוק נמצאות בטופס 161א. המלצה שלי כמובן, לא לייעץ לעובד הפורש, אתם לא יעצי פרישה. אל תשתמשו, אני מכיר תביעה של אלמנה, תמיד זה אלמנה, שטבע חשבת שכר על זה שהמליצה לא נכון לבעל מה לעשות עם הכספים, כי אז היה לה קצבת שערים יותר גבוהה אם היא הייתה ממליצה לו אחרת. לא יודע אם זה נכון או לא, אבל למה להיכנס לנושא של ייעוץ פרישה? אין לכם מושג, אתם לא מכירים את הפוליסות של העובד, אתם לא יודעים מה ההבדלים בין הפוליסות. אל תיכנסו לעולם הזה של קופות גמל, כי זה עולם בפני עצמו. אתם כחשבי שכר, אין לכם את הידע מספיק לתת ייעוץ פנסיוני, ואם אתם רוצים לתת ייעוץ פנסיוני, אז שישלמו לכם, כי יש לזה ערך מוסף. אז כל עובד שרוצה למלא 161א, תיתנו לו. אבל מה? כמו במשרד שלי, יש לנו סטנסל קבוע לעובדים. הננו להפנות את תשומת לבך, כי אם תוך 14 יום לא תחזיר אלינו את הטופס חתום, נאלץ להעביר את ה-161 לחברת הביטוח וינוקה מס מלא מכל הסכום, כי זו האופציה. ואני גם כותב למעלה, לפי חוזר מס הכנסה מספר כך וכך. זאת אומרת, אל תיתנו לו את הזמן, את כל הזמן שבעולם, כי מחר הוא יתבע אתכם על ענת שכר. לא החזיר לכם את הטופס 161א תוך הזמן הנקוב. אתם הולכים לטופס הזה, 161, שולחים אותו לחברת הביטוח, ואומרים, הודעתי לקופה לנקות 47% מכל הסכום, כולל הפטור. והוא בא לציון גואל, עשיתם את מטווכם. עכשיו הקופה תנקה לו 47%, תביא לו אישור ניקוי מס במקור, בסוף השנה יגיש העובד דוח שנתי, לכם עם מס הכנסה לקבל את המס המיותר הזה חזרה, והוא יקבל. אבל אתם עשיתם את כל מה שאתם צריכים לעשות. אז ברגע שאתם משחררים 161א וגם 161, תקציבו בזמן את החזרת הטופס אליכם. זה לא זמן מוגבל, זה לא זמן אינסופי, הוא זמן מוגבל כדי שלא תתעבו מבחינת דיני עבודה על הלנת פיצוי פיטורים, שזה כבד. אתם יודעים כמה זה הלנת פיצוי פיטורים. מי שלא מכיר, שבועיים יש לכם זמן מיום הניתוק, אין בעיה. אחרי שבועיים זה רק הצמדה, גם אין בעיה, מדדים שליליים. אחרי חודש מתחילה הצהרה. חודש מיום זה 20% פלוס הפרשי הצמדה. אז נגיד מדדים אין היום, 20% לחודש על כל פיגור של חודש. ואם זה חלק מהחודש, חלק יחסי. כלומר, אם אני מגיע פיצויים לעובד 300,000,
פיגור של חודש זה 60 אלף שקל. עוד חודש זה 20% על ה-360, כן? זה 20 על ה-20. נכון. אז זאת אומרת שהסנקציה על הלנת פיצויים היא כבדה מאוד, ולכן אסור לכם לבזבז זמן בנושא שחרור הכספים. כל טענה בבית דין לעבודה, הוא לא הביא לי 161 א', הוא לא קיבלתי את האישור מחברת הביטוח, ביקשתי, כל טענה כזאת זה כמו שאת אומרים לילד, למה לא הכנת שיעורים? הייתי עייף, נגמר לי העת, כל הסיפורים האלה, לא מתקבלים בבית הדין לעבודה, אתם חייבים לעמוד בזמן, בנושא שחרור כספי הפיצויים. אז זה, בוא נדבר עכשיו על המצבים שקיימים לעובד, אוקיי? מה האופציות שקיימות לעובד? זה הסיכום של בעצם 161 א' בחוזר, בסדר? אם נחזור לזה כדי לסכם את העניין, לחישוב הפטור לעובד הפורש על העובד למעלה 161 א' ולהשאירו בידי המעביד, כן? שימו לב מה כתוב למטה, קופת הגמל אינה נזקקת ל-161 א' על מנת לבצע את הנחיות המעביד. אומר לכם החוזר, בהיעדר הטופס, המעביד אינו רשאי לחשב את הפטור. גמרנו, אין לך טופס, אתה לא מחשב לו את הפטור. ולמען הסר ספק, הטופס ימולא על ידי העובד ויוגש למעביד או לפקיד שומה. למעביד זה רוב המקרים, לפקיד שומה זה רק במקרים שמניתי, שהוא צריך רצף פיצויים, הוא צריך פריסת פיצויים, והוא רוצה שאני נקה לו מס מופחת על החלק החייב. אלה המקרים היחידים שאני שולח אותו, אז אני יכול לעזור לו כדי שהוא ילך בשוק. גם ככה כל עובד שהולך למס הכנסה, הוא ילך לפחות עוד פעמיים ברוב המקרים. פעם אחת הפקיד שמטפל לא נמצא, פעם שנייה הוא חסר טופס, ופעם שלישית חסר עוד טופס ששכח להגיד הפקיד הראשון. ככה זה הולך, ולכן עדיף להגיד לו מראש, תצטייד ב-161 א', מלא, מלא, לא ריק, בסדר? ורק תרשום את השם, אתה צריך את הנחיות, מה לעשות עם הכסף. ובעצם כל השקף הזה מתאר את המצבים שדיברתי עליהם, מתי שולחים את העובד ומתי לא שולחים. מה ששמתי באדום זה מה שאמרתי שמעצבן עדיין, שאם יש רק שניים אז זה בסדר, ויותר צריך כן לקבל אישור ממס הכנסה. אם יש עדיין חשב שכר ששולחים את המצגת באתר, אתם לא צריכים לצלם, באתר עוקץ. אם עדיין יש מצב שחשב שכר שולח את העובד למס הכנסה והפיצויים הם פטורים, אמרתי, זה מצב קלוקל, טעות, לא מקצועי, וישלחו את העובד חזרה אליכם, יגידו למה באת, אתה הכל פתור, בסדר? אין טעם לעשות את זה, חבר'ה, לא צריך. המעביד עושה את החישוב בעצמו. ה-161 א', זה הטופס, במקום לשלוח את העובד למס הכנסה, ונגמר הסיפור. עכשיו, מה האופציות הקיימות לפורש? זו נקודה חשובה. אתם לא צריכים להיות יועצים, אבל אתם צריכים לדעת את המצבים. אין מצב שלא תדעו גם את כל האופציות, אוקיי? אז האופציות שקיימות לעובד הן בעצם, בוא נאמר, שלושה עיקרים. המצב הרביעי למטה הוא משני כמעט ולא קיים היום. בוא ניקח את המצב הראשון, רצף זכויות פיצויים. מה זה רצף זכויות פיצויים? מצב הכל או לא כלום, הוא לוקח את כל הפיצויים, מעביר את הכל למעביד הבא. זה נקרא רצף פיצויים, בוא נסביר על זה קצת בהרחבה. רצף פיצויים זה סעיף 97א4 לפקודה. הוא מאפשר בעצם לצבור את הרצף של כל המעסיקים ביחד עד אין סוף. כלומר, נניח שהתחלתי לעבוד בגיל 21, ונניח, זה לא קורה, אבל נניח שאני מיליונר ואני לא צריך פיצויים. ועבדתי אצל 10 מעסיקים, אני יכול לגלגל את כל הפיצויים ממעסיק למעסיק עד גיל 67. בסדר? ואז ייקחו לי את כל הוותק של כל המעסיקים ביחד וישחררו לי את הפיצויים בגיל 67 לפי התקרה שתהיה אז, כפול הוותק של כל המעסיקים יחד, בסדר? זה מצב של רצף פיצויים. למה זה טוב? זה טוב כאשר אני רוצה לקבל החלטה מה לעשות עם כספי הפיצויים בעתיד. למה? כי כשאקבל את ההחלטה בעתיד בגיל הפרישה שלי אני יכול למשל, לקחת את כספי הפיצויים ולא להשתמש בפטור, למשל, ולייעד אותם לקצבה, למשל, והקצבה שלי במקום 8,000 תהיה 13,000. הנתון היחיד שיהיה חסר לי בגיל הזה זה לדעת כמה שנים אני אחיה. זה נתון חשוב, אבל אין לי אותו. ואז אני אקבל החלטה לא להשתמש בפיצויים הפטורים, וישתמש דווקא בפטור על הקצבה. כי במס הכנסה, זה לא כמו ברמי לוי, אין 1+1, אם קיבלת פטור על הפיצויים, אין פטור על הקצבה, ואם קיבלת פטור חלקי על הפיצויים, עם איזושהי נוסחה, שמי שהיה בהרצאות
שמדברות על הנושא הזה, אז יש נוסחה שמאפשרת לקבל פטור חלקי על הקצבה. כלומר, יש פה מצב שלא תמיד כדאי לי למשוך את הפיצויים הפטורים, ותדעו שבעקבות תיקון 190, אני מקווה שאתם יודעים, שכל משיכת פיצויים לאורך כל החיים פוגעת בפטור על הפיצויים, על המס, סליחה, בפטור על המס, בהגיעך לגיל הפרישה ובמשיכת כספי הקצבה שלך, אז כמעט, כן, כי בנוסחה יש 32, כמה שנים אנחנו עובדים? כמה שנים אנחנו עובדים? בסדר? זה כמעט כל החיים, בסדר? ובינינו, כשאנשים צעירים הם לא חושבים על העתיד, אז כשאדם פורש אחרי 7 שנים, 8 שנים ראשונות שהוא התחיל לעבוד, מן הסתם הוא מושך את הפיצויים הפטורים, וברגע שהוא משך אחרי 8 שנים, אז נשאר לו עד גיל הפרישה 32 שנה. ואז יוצא שברוב המקרים יש פה פגיעה, ולכן חשוב לדעת את זה, כי כאשר עובד מושך כספי פיצויים פטורים, בגיל 28 או 34, באיזשהו שלב זה פוגע לו בעתיד, אז הוא גם צריך לדעת את זה. היתרון הנוסף שיש ברצף פיצויים, זה שאתה יכול להתחרט. לכן אין פה לחץ כזה עליך מסיבי, תמשוך את הפיצויים הפטורים עכשיו, פיתרת אתמול, ואנשים כבר רוצים את ה-161, ורצים למס הכנסה אם צריך, ומביאים את הפטור, רוצים את הפיצויים תוך שבוע פטורים, ולא חושבים שצריך לחשוב לפני שמושכים את הפיצויים פטורים, ולעשות איזשהו פוסו, עצור, בוא נראה מה כדאי, מה האופציות העומדות בפניי, כי למה? ברצף פיצויים אני יכול להתחרט. יש לי 2 זמן, זה הרבה זמן להתחרט. אני יכול להגיד למס הכנסה, אני רוצה רצף פיצויים היום, לא קרה כלום. הקופה עוברת לבעלותך, כל הכסף נשמר אצלך, תתחיל לעבוד אצל מעביד אחר, תראה מה קורה, מה המצב, על איזה מזכורת, קיבלו אותך, אתה באבטלה, לא מצאת עבודה. הרי אנשים שפורשים בדרך כלל אומרים, מה אני צריך את המעביד הזה? אני אמצא עבודה יותר טובה, עוד... מחר יש לי מעסיק שיעסיק אותי. אחרי זה מגלים שלוקח שנה עד שהוא מוצא עבודה, ואז יש לו זמן לקבל החלטה מה הוא עושה. אחרי שנה התחרט, יש תופס שנקרא תופס חרטה מרצף פיצויים, לא חרטה, חרטה, מרצף פיצויים. זה התופס, ככה הוא נראה. הנה, הודעה על חזרה מרצף פיצויים, התחרטתי, זה התופס, מגיש את הבקשה עם התופס, מה עושה מס הכנסה? מחזיר אותו אחורה, אומר לו, מתי עזבת? בוא נוריד את הצבירת פיצויים מהרגע שעזבת, בוא נראה מה הייתה תקרה אז, משוך את הפיצויים הפטורים עכשיו. זאת אומרת, יש לו זמן 2 להתחרט ולמשוך את הפיצויים הפטורים, כאילו מחזירים את הגלגל אחורה. אז אם יש את האופציה הזאת, למה לא? אופציה שנייה, רצף קצבה. רצף קצבה זה מצב שבו בעצם הוא משאיר את כל כספי הפיצויים, כן? גם ברצף פיצויים, דרך אגב, הוא לא יכול למשוך פטור ולעשות, כבר מישהו אמר לי, בוא אני אעשה על החייב רצף פיצויים. אין דבר כזה, זה הכל או לא כלום. כן, רצף קצבה זה מצב של, דרך אגב, רצף קצבה זה מצב ברירת המחדל. אם תשאלו אותי, יש לי עובד שלא עשינו לו כלום, עזב, לא מצאנו אותו. אין 161, אין 161 א', לא יודעים מה קרה עם הכסף שלו בקופות, רק הודענו לחברת הביטוח במקרה הטוב שהעובד יפסיק לעבוד, כי אחר כך יש חיובים, אתם יודעים. שאם אתם לא מודיעים לחברת הביטוח שהעובד עזב, מבחינתם אתם חייבים את החודשים הבאים, עד שלא תוציאו טופס מסודר חתום שהעובד עזב ב-30 לנובמבר. אחרת תקבלו תביעה משפטית מחברת הביטוח על חוב בפוליסה. אז הודעתם לחברת הביטוח שהעובד עזב, ואתם לא יודעים מה קרה עם הכסף, ברירת המחדל זה רצף קצבה בעצם. ומה זה רצף קצבה? פה העובד יכול להתחרט בכל שלב. זה לא כמו 2 ברצף פיצויים. כלומר, העובד יכול להתחרט בכל שלב בחיים שלו, ולהגיד, אני רוצה להחזיר את הגלגל אחורה, מותר לו לעשות את זה, אבל אז יש איזשהו מנגנון של חישוב המס. אז מה קורה במקרה שהוא התחרט במהלך השנה? דרך אגב, בוא נגיד מה היתרון בכלל של העברה לרצף קצבה? זה מאפשר לי בעתיד, עוד פעם, לחשוב מה אני עושה עם כספי הפיצויים, אני מייעד אותם לקצבה, לא מייעד, מאפשר לי להשאיר את כל הקופה, לאבות אותם, שתדעו שבממוצע, אדם שמושך כספי פיצויים פטורים מפוליסה, מאבד כ-40% מהקצבה החודשית המגיעה לו בגיל הפרישה. כן? כן, תלוי בפוליסות, תלוי כמה זמן, לא ניכנס לזה. אבל האזור של סטטיסטיקה באזור 40%. כלומר, אם הייתי אמור לקבל 10,000 שקל בגיל הפרישה, אני אקבל 6,000, כי משכתי פיצויים פטורים, דפקתי לי, סליחה על הביטוי, את הפנסיה שלי בעתיד. אין לזה יתרונות למשיכת הפיצויים תמיד, כי יש גם חסרונות.
אז אמרנו שניתן להתחרט. אם אדם מתחרט במהלך חייו, ועם אותו תופס שראיתם קודם, זה אותו תופס, רואים את כל הסכום, כולל הריבית והצמדה, כחלק מפיצוי הפיתורים, כל הסכום שהצטבר כמובן. אם לא נמשכו פיצוי הפיתורים, ההתייחסות תהיה למשיכת הפיצויים, כאילו נמשכו במועד אחרתה. זאת אומרת, אתה מקבל את הפטור ואת הוותק שלך במועד אחרתה. עכשיו, אם בעת העברה לקצבה היו פיצויים פטורים, אז מפחיתים את הפטור באופן יחסי. דוגמה, נניח שהמשכורת הייתה 10,000 והתקרה עמדה על 12,230 באותה שנה. זה המשכורת שבגינה הפרישו לו לפיצויים אצל המעסיק שהוא עשה אצלו את הרצף קצבה. זה מהווה 82% מהפטור, כלומר הוא ניצל כבר 82%, ולכן יישאר לו 18% מהפטור כדי לנצל לפטור מקבלת הקצבה בעתיד מהפנסיה החודשית שהוא יקבל מחברת הביטוח. זאת אומרת, גם רצף קצבה זה מנגנון טוב לעובד שיודע לשמור על הרצף הביטוחי שלו, יודע שהוא צריך לשמור על העתיד שלו, עדיף לו להשאיר ברצף קצבה. מי שמושך פיצויים פטורים, אין בעיה שימשוך, אז אין רצפים, הקצבה ממשיכה לרוץ עד גיל הפרישה שלו. 18% לפי התקרה נוכחית? כן, עשיתי דוגמה, הכל זה דוגמה. לא, אבל זה שהוא חוזר בו, אתה אומר... ה-18% לפי התקרה הנוכחית, כן. כן, שאלה, אז כן, אז מחזירים את הגלגל אחורה, בחרתה זה באותו יום שהתחרטת, לא הולכים אחורה. זה יתרון, דרך אגב, כי אם המספר גדל, אז יש לך יותר פטור, כן? כן, רצף קצבה, זו הסיבה דרך אגב שהמדינה קבעה, זה לא מזמן, שברירת המחדל בקופות לא ברורות זה רצף קצבה. זאת אומרת, אם אף אחד לא הודיע כלום זה רצף קצבה, ויש עוד תיקון, נדבר עליו בהמשך, שקשור לבעלות על כספי פיצויים. האופציה השלישית, השלישית בעצם, זו פריסת פיצויים. פריסת פיצויים, אני מקווה שאתם יודעים, רק נקודה אחת על כל 4 שנות ותק, שנת פריסה, רק שתדעו שפריסת פיצויים זה טוב לעובדים, למשל שחלילה חלו ולא יהיה להם הכנסות בעתיד והכנסות שלהם תרדנה. זה טוב לעובדים שיודעים שלא יעבדו יותר בארבע שנים, או שיעבדו בשכר מינימום, כן? והיה להם שכר גבוה לפני. זה טוב לעובדים שאין להם פרנסה בעתיד, וכספי הפיצויים החייבים זה בוכתה לא קטנה, והם רוצים להתפרנס מזה, ואז הם רוצים שהנטו שישאר אצלם יהיה הרבה יותר גבוה. כן, כל מיני מצבים כאלה. עובד שהפסיק את עבודתו והולך לעבוד בעבודה אחרת, והוא נמצא במשהו לי 47%, אין ספק שפריסה לא עוזרת לו חוץ מלהגיש דוחות. אז בכל מקרה הוא נמצא במעגל החייבים בהגשת דוחות במס הכנסה, ולכן זו הסיבה שבפריסה אני חייב לשלוח את העובד. מה שהנקודה שאני רוצה להסביר בפריסה, שהיא מאוד חשובה, שאם עובד הולך לפרוש בחודש אוגוסט, ספטמבר, עדיף שיפרוש באוקטובר, כי פרישה ברבעון האחרון של שנת המס מאפשרת להעביר את שנת הפריסה הראשונה שנה קדימה. ואז יוצא מצב שהוא מרוויח הרבה כסף העובד הזה, כי בשנה שהוא פורש בדרך כלל המס השולי הוא גבוה, כי הוא נותן לו פדיון חופשה, עברה, כל מתחשבנויות, ואז המס השולי גבוה, עדיף לו שהשנה הבאה תהיה השנה הראשונה, אם אין לו הכנסות, אז הוא יהיה פטור ממס על כל הפריסה שלו, או יהיה חייב במס שולי יותר נמוך. ולכן חשוב... פריסה אחורנית זה זה. הנה, פסק דין שרל שיפטון. זה פסק דין של פריסה אחורנית. למה? האדם הזה היה לו נכות, 9-5 אחורה. היה לו נכות זמנית. אז הוא ביקש לפרוס אחורה. בא מס הכנסה, אמר לו, מה פתאום? אתה יכול רק קדימה. הלך לבית משפט, מס הכנסה עירר בעליון נפסיד, ואמרו שאפשר, לא רק אפשר לפרוס אחורה או קדימה לפי שנות הוותק, גם אפשר לקבל על זה נקודות זיכוי, כי בפסק דין הזה גם מס הכנסה לא רצה נקודות זיכוי, כי הוא אמר שהפריסה זה עניין טכני, העובד לא עובד, אין לו הכנסה מגיעה אישית בשנות המס שנפרסות, הוא לא עובד, הוא סיים לעבוד, ולכן לא מגיע לו נקודות זיכוי בגין הפריסה, ובית הדין קבע שכן, כי המקור של ההכנסה הזו זה משכורת, הרי פיצויים זה משכורת, זה חייב מס שולי, ולכן כן אפשרו לקבל נקודות זיכוי. לכן, אז אפשר לפרוס אחורה, אפשר לפרוס קדימה, כל אחד יראה לפי ראות עיניו מה כדאי לו לעשות. בכל מקרה, פריסה זה דבר טוב, אבל הוא אינדיבידואלי לכל אחד ואחד, וזה טעון בדיקה פרטנית. עד לפה בנושא הפיצויים, אני בפרק של דיני עבודה, אני אכנס איתכם לחישוב פיצויי פיתורים בכל מיני מצבים, והשלמות פיצויי פיתורים, איך עושים את החישוב בצורה נכונה, כדי שלא תקבלו שימוע מהמעסיק שלכם.
עכשיו, הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו זה קופות הגמל, הקובץ האחיד שאתם הולכים להיות איתו, להכיר אותו, מי שלא הכיר אותו, כבר בינואר. מי שמעסיק עובדים, מי שמעסיק עד 5 עובדים, בינתיים לפי החוק פטור מקובץ אחיד. אני ממליץ, גם מי שמעסיק עובד אחד, כן להשתמש בקובץ האחיד. אני אוהב להתנסות בעצמי בדברים האלה, לקחתי איזה תיק פרויקט בחצי שנה האחרונה, העברתי אותו לקובץ אחיד, בערך 3 חודשים עשיתי טעויות, בחודש הרביעי הקובץ עבד לי טוב וקיבלתי איזון חוזר מצוין. לקח לי זמן וכל פעם טעיתי במשהו אחר, פעם לא שרתי אסמכתה לתשלום, פעם טעיתי במספר קוד באוצר, פעם טעיתי במספר תיק הניכויים, פעם העברנו כסף לבנק הלא נכון. כל הטעויות האפשריות אפשר לעשות, סבבה, תתנסו בזה. מי משדר פה כבר קובץ אחיד? הנה, נכון, החיים טובים? מצוין, חברת הביטוח, בהתחלה היו תקלות? מלא. נגמרו התקלות? לא. נכון. בסדר, אבל הן כבר מצטמצמות התקלות, והן כבר נהיות לא מהותיות נקרא לזה, בסדר? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? אני לא יודע, יש פה אנשים שהם בגיל שלי, בסדר? אנחנו לא זקנים ולא מבוגרים. אתם בגיל שלי. אז אם אתם זוכרים, יש פה אנשים שעשו את העידן של ה-126, הנייר, הידני, הסדין, כן? שתמיד הייתי מצרף 2 שולחנות, כי אף פעם הנייר לא היה בזה. אז אחרי זה עברנו לעידן הדיסקט, זוכרים את העידן הדיסקט? ואז אחרי 4 שנים הייתם מקבלים הודעה שה-126 לא נקלט. אז זה מזכיר לי סיפור, נסעתי למוקד הניקויים עם ה-126, זה בדיחה קצרה, לא בדיחה, זה סיפור אמיתי שהוא בדיחה. נסעתי למוקד הניקויים כי יש לי רשום, מכתבים, ששלחתי את הדיסקט, שלחתי, יש לי את האישורים, פעמיים את הדיסקט עם הקובץ, שלחתי אותו. ומה קרה ללקוח שלי, לקחו אישור ניקוי מס במקור, למה? לא הגשת 126, זה היה 3 שנים אחרי דרך אגב, זה לא היה מיין. נסעתי לשם, הייתה בחורה, לא אשכח את שמה, יצא לגמלאות, אתי, היא הייתה אחראית על המוקד הניקויים, זה ליד תחנה מרכזית. הגעתי, חניתי שם קניון קטן, עליתי, נכנסתי, אני אומר לגברת אתי, הנה, אני זוכר שאמרתי לה, באמא שלי, הגשתי, הנה, הנה הרשום, למה אתם לא קולטים אותו, את הדיסקט? אז באתי עם הדיסקט שוב, תקלטו אותו, היא אמרה לי, רגע, הכניס אותי לחדר סקים. של דיסקטים, היא אומרת לי, באחד הסקים האלה נמצא דיסקט שלך, לך תחפש. ככה זה היה העידן של הדיסקטים. עכשיו נגמר העידן הזה, נכון? אז עברנו לעידן שידור הקבצים, נכון? אז זה עובד יותר טוב, אתם מקבלים איזון חוזר אחרי 3 ימים, נקלט, לא נקלט, אתם יודעים שזה בסדר. עכשיו אני אחדש לכם עוד מעט שחבר'ה, תמחאו כפיים לבשורה הבאה, אני לא יודע אם ראיתם אותה, זה פורסם לפני 4 ימים. וברשות המיסים, אתם גם לא תצטרכו להגיש את ה-126 ו-856. נגמר, לא מגישים. רק משדרים, יש כבר חוזר, אני אסביר לכם עוד מעט, בשקפים הבאים איך עושים את זה. לא מגישים, נגמר, העידן של הגשה, רק שידור, אבל אני אסביר, זה עוד, יש עוד שלב במקום ההגשה, אבל לא צריך להגיש פיזית, לשלוח בפקס, דואר רשום, אין יותר הגשה, בסדר? אוקיי, אז זה מחזיר אותי לקובץ האחיד, כן? הגענו לעידן השידורים, שמצד אחד, מצד אחד חבר'ה, נכון, יש תקלות. גם כשהתחלנו לשדר את ה-126 בהתחלה, אחרי הדיסקט, היו תקלות, בסדר. אבל היום יש תקלות ב-126? כמעט ולא. קובץ אחיד, יש בעיות? יהיו בעיות. שנה ראשונה, שנה, אבל ברגע שזה ייקלט, חבר'ה, תחשבו כמה בעיות תיפטרנה מעצם השידור של הקובץ. אתם לא תצטרכו לערוץ אחרי חברות הביטוח, כן נקלט, לא נקלט, איפה הכסף, למה עובד לא קיבל, שאתם מבזבזים הרבה זמן על זה, הנושא הזה ייפטר. הקובץ האחיד זה רעיון גאוני שחייב היה להיכנס למשק, וטוב שעשו את זה, אוקיי? אז יש עם זה צרות, אתם נמצאים בעידן של המעבר לקובץ האחיד, למזלכם הרע, ואז אתם סובלים מהתקלות, ומי שדור שיבוא אחרינו כבר ייהנה מזה, כן? הדברים ירוצו. אז מראשון לפברואר כולם חייבים להגיש קובץ אחיד, חוץ מאלה שמעסיקים פחות מ5 עובדים. מי שפטור מהגשת הקובץ האחיד זה מי שהתמלאו ממנו כל התנאים האלה. אז אין הרבה כאלה, כן? אז
כי בוא נאמר, אני לא רוצה להגיד לכם מי פטור, גם מי שפטור, תשדרו את הקובץ האחיד, המצב הזה הרבה יותר טוב מהגשת דוחות אקסל וכו'. אז מה אתם צריכים לקבל מחברת הביטוח? שידרתם את, לפי החוק, כן? חברות הביטוח לא תמיד עובדות לפי החוק, הן גם משלמות כנסות על זה לשוק ההון והביטוח, אבל צריך להקפיד שהן כן תעבודנה לפי החוק. אז קודם כל אתם צריכים לקבל איזון חוזר תוך 3 שעות, לא ימים, תוך 3 שעות מן הדיווח על הפקדת הכספים, מדווח הגוף המוסדי על תקינותו וקליטתו של הדיווח. אחרי זה אתם מקבלים עוד פעם איזון חוזר מסכם, תוך 5 ימי עסקים מן הדיווח על הפקדת הכספים, ואישור שאכן הכספים נרשמו לזכות העובדים בפוליסות הביטוח. איזון חוזר מסכם חודשי נוסף אתם מקבלים עד ה-15 לכל חודש, יודיע הגוף המוסדי למעסיק על השלמת קליטת המידע, ויש איזון שנתי. זה 4 פעמים אתם בקשר עם חברות הביטוח, איזון שנתי 28 לפברואר, שבו בעצם אתם מקבלים את הדוח השנתי, שתמיד אתם מבקשים מחברות הביטוח, כי הרואה חשבון מבקש את זה. בדוח הזה ירשמו לכם אילו עובדים נקלטו במערכת, כמה הפקדתם לפיצויים, לגמל, חלק עובד, מעסיק, כל המרכיבים, טבלה שהכל נמצא בצורה מסודרת. אלה האיזונים החוזרים שאתם חייבים לקבל על פי החוק, ואם לא תקבלו אז חברת הביטוח עברה על החוק, אז תעבדו עם חברות ביטוח שאכן מגיבות לכם, או שהמתפעלים הפנסיונים יתחילו להזיז את הדברים, כי הם מקבלים הרבה כסף בשביל הדבר הזה, בסדר? אם הטעות הכי חמורה פה זה לעשות טעות. טעות בקובץ אחיד והעברת כספים, סיוט עולם. היה לי מקרה כזה, גם אני חוויתי אותו, להחזיר, לקח לי 1.25 שנה להחזיר כסף מכלל חברה לביטוח, כי הוא היה צריך להיות מופקד בכלל פנסיה וגמל. אוקיי? אני רוצה לראות אתכם בכלל עם כלל, לקבל שירות זה סיפור. אבל במיוחד, זה כמו הוט בתקשורת, זה כלל בחברות ביטוח, לדעתי, אותו דבר. אז אני לא יודע מה חוויתם, אבל באמת קטסטרופה רצינית בשירות, ואני לא רוצה להכפיש את שמם, זה מצולם ביוטיוב עוד התבעו אותי, אבל מה לעשות שחוויתי את זה על בשרי, אני לא אומר ששמעתי מאחרים, אז אין לי בעיה, אני יכול להוכיח. מה? שייכים וזה לא עובר ו... טוב, לא ניכנס לבעיות של עם חברות הביטוח, יש, זה יום עיון שלם, אנחנו ניכנס גם לתוך הלילה, לא נסיים. מה שאני אומר, זה תשתדלו לא לעשות טעויות, תעשו עוד פעם את הבדיקה, כי אחרי זה, קודם כל, בעידן הקובץ האחיד, כדי לקבל חזרה, אתם צריכים לשדר את הטעות גם בקובץ. כן, התיקון של הטעות הוא בקובץ. זה לא אתם כותבים מייל, תחזירו לי, אין דבר כזה. כל צריך להיות בקובץ, ולכן תשתדלו לא לעשות טעויות, זה לא דוח מתקן במס הכנסה קוד 59, זה לא ככה, אז לכן תשתדלו לעבוד לפי הסדר. אני רוצה מספר מילים על קופות לפיצויים, כי דחו, ואמרו שיותר לא ידחו. האם יש פה באולם אנשים שיש להם קופות, לא להם, למעסיקים, קופות מרכזיות לפיצויים עדיין? אוקיי, אז יש לכם זמן עד 31 למרץ 19 לנקות אותם. איך מנקים קופה מרכזית לפיצויים, בסדר? לפי החוזר של מס הכנסה. אתם בעצם, השלב הראשון, צריך לעשות חישוב כמה כסף עובדים שעבדו עד 31 דצמבר 07, לא טעיתי, 07, כן? 2007. לעשות חישוב פיצויים לבעלי שליטה, מנהלים, עובדים שעבדו עד דצמבר 07, לקחת את השווי פדיון פיצויים שלהם, נכון ל-07 צריך, אבל אולי נשכנע את מס הכנסה, ניסיתי, וזה די מצליח. גם כספי פיצויים שהצטברו אחרי, אבל החוזר לא מדבר על זה. הוא אומר עד 07 כמה מגיע פיצויים הצטברו לו בקופה. הדלטה בין כמה הצטבר בקופה לכמה מגיע, יישאר בקופה המרכזית לפיצויים. הוא יישאר לטובת העובד הזה, הספציפי, כאשר הוא יפרוש יפרוש מהעבודה ואני אפטר אותו. האישור והחישוב חייב לעשות על ידי רואה החשבון. אי אפשר, המעסיק לא עושה את זה, צריך אישור רואה חשבון ליתרה הזאת שנותרה. אם יש מצב, זה קצת רחוק, אבל אולי יש מצב שיש עובדים שטבעו אתכם, כן? על כספי פיצויים שמגיעים לעובד לפני 2007, זו תביעה משפטית שעדיין מתגלגלת, אישור מעורך דין
על כמה עובד תבע פיצויים, יאפשר למעסיק להשאיר את היתרה הזאת בקופה עד לבירור העניין עם העובד הזה. זאת אומרת, מה נשאר? כספי פיצויים שהצטברו עד 07 לעובדים ותיקים שעדיין לא פיתרתי אותם ואני צריך את הכסף הזה שישאר בקופה, וכספי תביעות משפטיות עתידיות. כל יתר הכספים, אם יש מצב שאין עובדים כאלה ואין תביעות משפטיות, סתם הכסף שוכב בקופה, אוקיי, ולא שחררתם אותו עד עכשיו, הכסף הזה צריך לעבור לקופות האישיות של הפיצויים של העובדים בשוטף. כלומר, אל תשאלו אותי טכנית איך עושים את זה, גם עם זה יש בעיות, אבל הרעיון הוא שאם אני צריך להפקיד החודש ב-15 לנובמבר, דצמבר, כספי פיצויים של עובדים ויש לי 10 עובדים ואני צריך 10,000 שקל, אני לוקח 10,000 שקל מהקופה, לא לוקח, אני אומר חברת הביטוח, תעבירו לי את זה לכלל פנסיה וגמל, תמיד אני אומר כלל כי אני אפרסם אותם שלא יגידו שזה, נעביר לכלל פנסיה וגמל, אז הכסף הזה אמור להתפזר בין העובדים השונים שלי. ואז אני לאט לאט אמור לנקות. אז זה מה שנשאר לכם זה 5 חודשים בערך או 4 חודשים עד 31 למרץ 19. אם ב-31 למרץ 19 יישאר כסף בקופה המרכזית, אז מס הכנסה הורה לחברות הביטוח ששם שוכב היום הכסף, להעביר חזרה למעסיק את הכסף בניכוי מס 40%. לא, מה זה וואו? זה לא וואו. קודם כל זה ניכוי מס במקור שהעובד, המעסיק יכול להשתמש בו כחלק מהמיסים שהוא צריך לשלם על הכנסתו והחייבות, כמו ניכוי במקור, וחוץ מזה זה הוכר לו כהוצאה כשהוא הפקיד את הכסף. מה וואו, זה הכל בסדר. כשהוא הפקיד את הכסף זה הוכר כהוצאה, ועכשיו זה הכנסה, והניכוי במקור יחושב כניכוי במקור, כמו הכנסה שהוא קיבל חזרה, הכל בסדר בעניין הזה. אבל זה הרעיון, הרעיון הוא לנקות את כספי הפיצויים, ולהעביר אותם לקופות האישיות ולחיסולה הסופי של קופה המרכזית לפיצויים. יש שאלות עד לפה על הקופות המרכזיות? אישי, לעובדים האישיים. מודיעים לחברת הביטוח, תעשי העברה בנקאית לחשבון כלל פנסיה וגמל. מודיעים לקופה, נכון, שלחתי לכם קובץ אחיד, המרכיב של הפיצויים, תיקחו מהכסף שהעברתי לכם. בסדר? כן. לא, לא, כל חודש, אתה צריך עם הפוליסות, מה שאתה מעביר כל חודש. במקום לשלם... כל חודש אתה חייב, כן, בדיוק. לא, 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 כל חודש, כל חודש. אפשר לשאול על הפיצויים משהו? אל תחזירי אותי אחורה, כן. כי אז אמרת שתעשה הפסקה ולא נעשה... אין הפסקות, כן. לא, מבחינת לא הפסקה, אלא שאלות. כן. לא הבנתי את השאלה. נכון, אתה אמרת שיש שכר מינימום, ומי שעובר את ה... יש שכר... החזרת אותי לשכר המינימום? זה תחילת ה... כן. טוב, את רואה מה קורה שאת שואלת שאלות? אפילו זאת שיושבת לידך הולכת. בשיא המתח היא הולכת. אין לכם מושג... תראו, אל תיצאו. תראו על מה אני הולך לדבר. תראו, אל תיצאו. הנה. השיטה החדשה ל-126-856. זה לא סתם צבעוני, זה כאילו בשורה, שמתי את זה בצהוב. אולי נשאיר את השאלות לאחר כך? עוד פעם אני לא ארשה לך, היא צודקת. רגע, תרשמו את השאלות. מחולק ל-182 שעות. כן. לרשום את זה ב-100% שעות. להוסיף את השעות כשאני משלם שכר מינימום. האם זה חייב לפנסיה וגמל? מה את חושבת? זה משכורת. אני ואת נראה אם שנולדנו באותה שנה, אבל לא התחלנו באותה מקצוע. רגע, רגע, לא, בואו נמשיך. הגעתי לשקף החשוב, כללי מס הכנסה דיווח מקוון של דוח שנתי בניכויים. פורסם לפני מספר ימים בלבד, אוקיי? אני ניסיתי ללמוד אותו לבד את הפרסום. הפרסום הזה התחיל עם עמוד וחצי של הגדרות וחצי עמוד של חוק. בסדר?
אבל ההגדרות שייכות יותר לאופציות הדיווח. הרי 126.856 אפשר לדווח במספר מצבים. אחד מייצג דרך מערכת שם, שתיים מישהו שקיבל כרטיס דרך האינטרנט, זה נקרא מורשה, מדווח, לא משנה. אז התייחסו לכל העניין הזה. בוא נאמר שאמרו שכולם, כל מי שדיווח 126.856 בכל השיטות, או דרך שם או דרך שיטות אחרות, כולם נכנסים לעידן הזה. עכשיו הרעיון הוא כזה, תראו, זה לא מסובך. אתם ממשיכים לשדר ברשת המייצגים או לאתר הרשות, מה שעשיתם בשנים קודמות, בסדר? דרך אגב, זה כבר מ-2019, כלומר מדוחות 18. זהו, זה עובד, כן? לא צריך לדחות את זה, זה דברים טובים, לא דוחים. אחר כך אתם תקבלו אישור תוך 3 ימי עסקים, כמו שקיבלתם קודם למייל, שזה נקלט בהצלחה עם ברקוד, כל הסיפור שמה שהייתם מגישים, נכון? עכשיו זה השינוי. במקום לקחת הטופס, להחתים ולהגיש, הצהרה בחתימה אלקטרונית. עכשיו, ההצהרה הזאת היא צריכה להיות תוך 30 יום על ידי אותו מיניקי, הסיסמה של המשדר, כן? אותו אחד ששידר, מאשר את נכונות הדוח. מאשר את נכונות הדוח זה במקום החתימה על הדוח, כן? הוא בעצם מאשר בחתימה אלקטרונית שהנתונים נכונים. עכשיו מבחינת העיתוי, הזמן המאושר לאישור הדוח הוא 30 יום. נניח נסעתם לחול לאיזה חודשיים וקיבלתם את המייל, שכחתם ממנו, וגם אין לכם מיילים בחול, אז חזרתם אחרי 60 יום מחול וראיתם את המייל, אז אם תאשרו אותו אחרי 30 יום, מועד הקליטה של הדוח יהיה מועד האישור שלכם בחתימה אלקטרונית, ואז יכול להיות שתאחרו בזמן. אם זה דומה לטופס, נכון? אם לא היינו מגישים אותו, אז היינו מקבלים עיצום כספי, אז זה אותו דבר. אם אתם תאשרו אותו תוך 30 יום, מועד האישור והשידור יהיה, מועד האישור יהיה מועד השידור, לא מועד החתימה של האלקטרונית, ואז הכל בסדר, תעמדו בזמן. בקיצור, תוך 30 יום צריך לאשר את נכונות הדוח, ואחר כך באתר שלהם, נקרא אתר הדיווח, זה לדעתי מה שהם לא כתבו מה זה, אבל לדעתי זה הכספת, כן? מה שיש היום בכספת, בשם. אז באתר שלהם יהיה רשום מה התאריך שהגשת את הדוח ומה התאריך שקלטו אותו. האם זה תאריך השידור או תאריך החתימה האלקטרונית שלכם. זה כל ההבדל. ואז אתה תדע שבא לציון גואל, זה במקום הגלויה. אתם זוכרים, היו שולחים לכם גלויה בדואר פעם, שקלטו את ה-126, שהגלויה הזאת הייתה מגיעה שוטף פלוס שנתיים. אז זה תקבלו מיידית אחרי האישור שלכם באתר הדיווח, יום אחד אחרי שהכל נקלט. הבנו? אז אין יותר הגשה של הטופס, אלא אישור בחתימה אלקטרונית שהדוח, נתוני הדוח נקלטו באופן תקין. סבבה? אז זה מרים הנחתה לקראת הגשת דוחות ללא נייר. בעתיד הקרוב אני מקווה שגם נגיש דוחות שנתיים בלי ניירות ודוחות כספיים והכל, כי ממילא היום אנחנו משדרים, חבר'ה, מה הטעם להגיש דוח כספי שכל הנתונים של הדוח הכספי או הטופס 1301, מי שמכיר 1214, שזה בעצם קופי פייסט של של מה ששידרת, למה צריך להגיש את זה? אבל כנראה זה החתימה, זה החתימה אלקטרונית. אז את בשם המייצג, אז אין בעיה. גם היום הייתי יכולה לחתום על הטופס בשם הלקוח. זה, בסדר, אז מי שרוצה להחתים אותם, תחתימי אותם על הטופס, את יכולה להדפיס אותו. זה בשביל שיהיה לך במשרד, אבל את לא חייבת להעביר אותו למס הכנסה. כן, אז סיימנו עם הסיפור הזה, בסדר? מה זה דיווח? זהו, זה יעבוד באתר. מתי את צריכה לשדר 126.856 במרץ? החוק הזה כבר עבר, זה כבר פורסם ברשומות. זה כבר רשום שם, בסדר? אם, אני מאמין שרשות המיסים תוציא הנחיות, תיפול נקרא לזה, בפברואר, מרץ 2019, לא צריך לפני, אתם לא משדרים לפני, ואני מאמין גם שזה פעם ראשונה של שידורים, כמו תמיד, אז הם ייתנו אורכה, אנחנו נפנה, כבר פניתי דרך אגב ללשכת רואי חשבון, שיבקשו כבר אורכות לזה, לשדר עוד חודש-חודשיים, כי בהתחלה היו תקלות, בסדר? אז אנחנו צריכים להתארגן לקראת זה. טוב, עוד פרסום שפרסמה גברת רונית כהן, מנהלת מחלקת קופות גמל ברשות המיסים,
לא יודע אם מישהו למד אצלה אולי, יועצי מס, או ששמעה הרצאה שלה, היא בקיאה מאוד בנושא הזה של קופות גמל. היא פרסמה איזשהו חוזר שהוא די מיושם בשטח, אבל חשוב שנדע על קיומו, בסדר? לא יודע אם ראיתם את החוזר הזה. החוזר הזה אומר שבעצם אתה עושה שווי על בסיס מצטבר. למעשה החוק אוסר עליך לעשות את זה על בסיס מצטבר, כי אם אתם מכירים את סעיפים 3-6, 3-6-3, הפרשה, שווי גמל מעבר לתקרה, אז אתם צריכים לדעת שהייתם צריכים לחייב במס בחודש מסוים את העובד בגלל שהפקעתם מעבר לתקרה, בחודש אחרי זה, אם הוא לא עבר את התקרה, לא הייתם יכולים להחזיר לו את השווי גמל של חודש קודם, כי חודש קודם הוא עבר את התקרה, אין חישום מצטבר. פה החוזר אומר, לא, מותר לך לעשות חישום מצטבר, כלומר, אם הפקעתי לקרן השתלמות על 16,000, עברתי את התקרה בחודש מסוים, ואחרי זה הפקעתי לקרן השתלמות על 14,000, אז בחודש הזה אני אעשה לו מינוס שווי קרן השתלמות, כי 14 ועוד 16 זה 30, לא עובר תקרה, ואז הכל בסדר. אז החוזר הזה בעצם אומר, תעשו חישובים מצטברים, אבל הדגש שם, והיא שמה קו מתחת לזה, הכל באותה שנת מס, זו הנקודה. כלומר, מה שצריך לשים לב, מה שצריך לשים לב, שכאשר אני עושה תלוש מזכורת, והשכר לא עובר שום תקרה, זה 20,000 או 18,000, ויש שווי גמל, חבר'ה, אם יש שווי גמל בשכר של 18,000, אתם צריכים לקבל שימוע, זה השימוע השלישי שלכם, בסדר? אין מצב שיש שווי גמל, זו טעות שלכם, של חשבי השכר. מה הטעות שיכולה להיות כאשר יש שווי גמל בשכר שהוא לא עובר את התקרה? אחד, טעות ראשונה, זה הפקדות רטרואקטיביות, ומה לעשות, תמיד יש את זה, לקופות הגמל. ואז אתם לא מייחסים את זה נכון. ייחוס לא נכון של הפקדה רטרואקטיבית לקופות הגמל מייצר שוויים. בכל תוכנות השכר שאני מכיר, אולי יש תוכנה שאני לא מכיר, אין מצב שאין אופציה לייחס את זה לחודשים הקודמים. אתה מייחס את זה לחודשים, זה מורכב קצת, זה קצת קשה, זה לא כמו לרשום עכשיו עובד מעביד בשורה אחת, להרביץ חישוב והכל בסדר. צריך להיכנס לעוד מסכים, לייחס לחודשים קודמים, בסדר, אז משחקים עם זה עד שהשווי נעלם. עד שהשווי נעלם. אני צריך שהשווי ייעלם. אם השווי נעלם, עשיתי את זה טוב. אז צריך לייצר מצב שאין שווי כאשר ההכנסה לא מגיעה, זה דבר אחד. והדבר השני, שיכול להיות שווי, הוא כאשר, מתי, והמזכורת לא עוברת את התקרה, מתי, כאשר, מה? מפקידים ל... לא, לא, כאשר מפקידים לרכיבים שאתה לא יכול להפקיד בגינה. בוא ניקח דוגמה לקופת הגמל. לקופת הגמל, לקצבה. על מה אני יכול להפקיד? על כל רכיבי השכר, למעט שווי רכב. אם אני מפקיד לפיצויים, על מה אני יכול להפקיד? על כל רכיבי השכר למעט נסיעות, לא, יש יותר, החזרי הוצאות, בפנים זה הנסיעות, החזרי הוצאות ושווי רכב. בפיצויים, זאת אומרת, אם אני רוצה עכשיו להפקיד פיצויים על שווי ארוחות, מותר? כן. אני רוצה להפקיד פיצויים על עברה, מותר? לא רק מותר, זה כבר חובה בשמירה וניקיון, כן? בטח שמותר. אני רוצה להפקיד לקופה לקצבה על עברה, מותר? בטח שכן, כי לקצבה אני יכול להפקיד, רק על שווי רכב אני יכול להפקיד, על כל רכיבי השכר אני יכול, בסדר? מחר אני נותן מתנה לעובד, יש לי שווי מתנות, אני רוצה להפקיד על השווי מתנות, שאלת אותי על המשכורת, אני רוצה להפקיד על השווי מתנות לפיצויים, אני יכול? בטח שכן, אין מניעה, חבר'ה, מס הכנסה זה מס הכנסה, זה לא דיני עבודה. בדיני עבודה אני לא חייב להפקיד על שווי מתנות, אז אני לא מפקיד. אבל אין בעיה להפקיד, לא יהיה לי שווי מזה. אבל אם אני יפקיד לקרן השתלמות על שעות נוספות, כן. יהיה שווי. כי בקרן השתלמות אסור להפקיד על שעות נוספות. אבל אם אני רוצה להפקיד לקצבה על השעות הנוספות, יהיה שווי? לא יהיה שווי. כי מס הכנסה מאפשר לי להפקיד על שעות נוספות לקצבה. אני לא חייב, אבל אם אני רוצה, אני יכול. כלומר, מה שאם יש שווי, איפה תחפשו את הטעות? אחד, בייחוס הלא נכון של החודשים ברטרואקטיבי. שתיים, אולי דפקתם במקום לרשום, גם טעות כזאת ראיתי,
מזל שאני עובד בפרקטיקה, אז אני מוצא את הטעויות. במקום 6.5%, 65%. טעות. שכחו לשים את הנקודה. אז יש שווי גמל, ולקחת רכיב חדש, שאני קורא לו אהבת חיי, ושכחתי שהרכיב הזה הוא החזרי הוצאות, לא הגדרתי אותו כהחזר הוצאות, או הגדרתי אותו כהחזר הוצאות, ולא צריך להיות החזר הוצאות, וכשאני מפריש לפיצויים על הרכיב הזה, יש לי שווי פיצויים, למרות שלא עברתי את התקרה. כי זה רכיב שאסור לי להפריש, מותר לי להפריש עליו, אבל צריך לשלם שווי, כי המחוקק לא אפשר לי לשלם. זאת אומרת, איפה תמצאו את הטעות בשווי? בהגדרת הרכיב, לראות שהוא מוגדר נכון אצלכם, וכל רכיב אתם תראו, החזר, שאלתם את עצמכם פעם, יש חלון ברכיב, החזר הוצאות, תשלומים בשל מאמץ מיוחד, למה זה כל הסיפור הזה? זה תואם את מה שהמחוקק מאפשר. אם אתם תפתחו רכיב ולא, ויצא לכם חלון כזה, ולא תבינו את המשמעות, מה אני צריך לבחור, תייצרו שווי גמל כשלא צריך, או לא תעשו שווי גמל כשצריך, או שווי פיצויים. ואז בביקורת ניקויים תשלמו את ההפרשים, וזה השימוע הרביעי שיהיה לכם. בסדר? כי זה טעות שלכם. אתם צריכים לדעת, לשים ולהיות מקצוענים בכל רכיב שכר. זו הטעות הנפוצה. רכיבי שכר שנמצאים בברירת המחדל בתוכנות, בדרך כלל הם עובדים די בסדר. כן? נגיד, מי שפתח אותם יודע מה עשה. כאשר אתם פותחים רכיב חדש, אל תפתחו אותו בסוף היום, אל תפתחו אותו אם היום הקודם היה לכם יום גרוע בחיים, ואל תפתחו אותו כאשר יש לכם הפרעות. להיות מרוכזים היטב בפתיחת רכיב חדש, כי כל פרמטר ברכיב החדש הזה מייצר טעות, פרמטר של הזנה לא נכונה, מייצר טעות גורפת לדברים אחרים. אז לכן צריך להיזהר עם הנושא של השוויים. אל תסגדו לגולם. אם יצא שווי גמל ולא עברתם את התקרה, תגידו אם המחשב עשה הוא יודע. המחשב לא יודע, אתם יודעים. המחשב גולם, מה שתאזינו אותו זה מה שהוא ייתן לכם. אם אתם לא מקצוענים, אי אפשר היום ללמוד חשבות שכר, מנהלכת לעוקץ ולעשות הדרכה של הפעלת התוכנה. אם אתה לא יודע את כל התיאוריה, אין לך מה לעשות. אז אותו דבר בנושא הזה, להיזהר עם השוויים. תמיד שאלתי את עצמי, הנושא הבא קשור לעובדים זרים, יש פה עובדים, לא יש פה עובדים זרים, יש פה שכר שעושים תלושים עובדים זרים, יופי. תמיד שאלתי את עצמי, זה קצר, לא ללכת. תמיד שאלתי את עצמי, מתי יגיע המצב שמס הכנסה יגיד לי, שאם אתה משלם עבור השכנת העובד הזר בדירה, אתה שוכר לו בית, שם אותו בקרוון, זו טובת הנאה. למה אם אני עכשיו אומר לעובד שלי שגר בחיפה, תשמע, אתה עובד בפתח תקווה, אתה עובד בתל אביב, בוא אני אזכיר לך איזה דירת סטודיו ב-4,000 שקל ליד הבית, ותחזור בסופי שבוע. אני צריך אותו זמין. ברור שזה שווי, שווי דיור, טובת הנאה. אז למה אם אני משלם בגין העובד הזר הלנה, זה לא שווי. אז כששאלתי את השאלה הזאת, שאלתי שאלת קידבק, זה שאלת תם. בטח שזה שווי. בית המשפט פסק. אבל הוא משלם לך את הדירה, זה מתכזז. לא, יפה, אז רגע, אני אתייחס לזה. אתה צודק. מה כתוב פה? באדום? הפרש. יש הפרש. לא, הסיפסי לא יהיה. אוקיי, אין בעיה. אז לא תכיר כי רוצה, מה עשית בזה? טוב, אז בואו נראה. בפסק הדין הזה, שמס הכנסה ביקש, ברור לכם מס, על כל הסכומים שאתה משלם, בגין העובדים הזרים ששייכים לטובות הנאה, כמו ביטוח רפואי, דירת מגורים, הוצאות דיור אחרות וכאלה, הוא ביקש שזו תהיה טובת הנאה ולחייב במס את העובדים. כמובן בניקוי, הסכום שניקית מהעובד. עכשיו, הסכום שניקית מהעובד הוא מוגבל בחוק. אוקיי, יש לנו לביטוח רפואי, אני יכול לנקות 132 שקל ו-20 אגורות, אם אני לא טועה. אני זוכר את האגורות, אף פעם לא זוכר את השקלים. אז משהו או שליש מהדמי ביטוח רפואי, למשל, אני יכול לנקות. אז כל השני שליש הנותרים, זה הוצאה בידי המעסיק. עד היום רשמנו את זה בספרים כהוצאה. ופה בית המשפט נתבקש לתת דעתו, האם ההוצאה הזאת היא טובת הנאה של העובד, ואז זה חייב במס לעשות שווי על השני שליש הביטוח הרפואי. בנוסף, בית המשפט נתבקש לתת פה פסיקה בנושא של ההוצאות הלנה.
אם אני שכרתי דירה לעובד, שילמתי שכר דירה, ניקיתי לו את החלק המותר בחוק, תלוי באיזה אזור, אתם מכירים את הטבלה, מי שמתעסק, זה נקרא מגורים הולמים, וניקיתי לו את ה-97 סק אורז, אף פעם זה לא סק אורז, זה כמו שעת הנקה, שזה לא שעת הנקה, ואם ניקיתי לו את זה, אז כל היתר הוצאה מוכרת, ככה ידענו עד היום. בא בית המשפט, והשופט מגן אל טוביה, מספר אחד לדעתי בארץ בנושא מיסוי, אמר, יש להבחין בין מגורים שנבחרו על ידי העובד, כלומר העובד אומר לי, אני רוצה לגור בדירה הזאת, תשלם לי שכר הדירה, לבין, שזה טובת הנאה כמובן לעובד, כי הוא ביקש את החדר הזה, את הדירה הזאת, לבין מצב שאני הלנתי את העובד קרוב אליי, בדומה לחקלאים, שמלינים את העובד בקרוונים במשק, או בדירות שצמודות למשק החקלאי, במקרה כזה זה אינטרסים של המעביד, ולכן זה לא מדובר בטובת הנאה. זאת אומרת, יש פה הבחנה בין מצב של תשלום שכר דירה על דירות מגורים חיצוניות, לבין מצב של דירה שצמודה למקום העסק או קרוון, ששם זו לא טובת הנאה, ואז לא יהיה שווי. לגבי הביטוח הרפואי, קבע השופט שהחלק של המעסיק הוא טובת הנאה כולו, זה לרווחת העובד, אם יקרה לו משהו יטפלו בו, זה במקום הביטוח הרפואי שלנו, מה שאנחנו הולכים לקופת חולים, שאצלנו בתלושי השכר תמיד זה על חשבון העובד, המעסיק לא משתתף. אם אני הייתי משתתף בביטוח הבריאות שלי, הייתי חייב לחייב בשווי את העובד על הטובת הנאה הזאת, אבל אני לא משתתף, ולכן כמעסיק אין בעיה מהבחינה הזאת, ולכן חלק המעסיק בעובדים זרים, בביטוח רפואי חייב בשווי, המלצה, ואז אנחנו יוצאים להפסקה, למי שהולך, המלצה, עכשיו לחשב את כל ההוצאות ביטוח רפואי חלק המעסיק מתחילת השנה, להוסיף את זה לתלושי השכר בנובמבר-דצמבר, לגלם, אם אתם רוצים, אם זה יהיה על חשבונכם, אם אתם רוצים שהעובד ישלם את המס הזה, אז תעשו את זה, רק תזדקקו כנראה לעובדים חדשים, לגלם את זה ולהיפטר מזה לשנים הבאות, כי אחרי פסק הדין אין מצב שמס הכנסה לא יבוא לביקורת ניכויים ויבקשו את המס על טובת ההנאה הזאת לצערי. זה לא משנה במה את מעסיקה. עצם זה שאת משלמת עבור העובד הביטוח הרפואי, זה חייב במס. זו הטובת הנאה. דרך איפה אני משלמת? אני הרי נותנת לחברת ביטוח, חברה שמעסיקה אותה. הם צריכים לחייב בשווי. היא משלמת הביטוח הרפואי. מי שמשלם את הביטוח הרפואי, הוא צריך לחייב בשווי. ואז אז יחייבו אותך ביותר. יגידו לך, עכשיו העובד עולה לי יותר, תשלמי לי יותר. בסכום של ההוצאה? במה מחייבים שווי? בסכום ההוצאה, בטובת הענה. בוא נעשה הפסקה כי מרב תהרוג אותי. 10 דקות, 2:05 אנחנו חוזרים. תודה. תשעים ואחת, תבוא אליי אחר כך. בסדר? לגבי 161, אני רוצה לחזור על עוד איזה נקודה ששאלו אותי פה, אוקיי? ואמרתי בתחילת דבריי לגבי 161 שהוא לא מתאים לרזי החוק. אז הנקודה שלא מתאימה לרזי החוק זה האופציות הקיימות בהכנסת מרכיבים נוספים לטופס 161. בוא נדבר על הודעה מוקדמת למשל. כן, התחלתי. אם אני חכה שכולם יחזרו, אנחנו נאכל ארוחת ערב. לחזור? כן. צהריים טובים, חזרנו מהפסקה, אני חוזר על הדברים שלי. שוב, בסדר? עד שכולם יגיעו, אני רוצה לחזור על נקודה שקשורה לטופס 161 שנשאלתי עליה בהפסקה. אחד, מי שנכנס שייכנס ברעש, בשקט, סליחה. טוב, טופס 161. כאשר אני מפטר עובד ומגיע לו הודעה מוקדמת ואני אומר לו לך קיבינימט, מה אתה, אני לא רוצה לראות אותך יותר. ואני צריך לשלם לו 30 יום הודעה מוקדמת ונניח שהסכום הוא 10,000 ש"ח. יש פה מקום, אגב, יש לך בעיות בגב? לא, בסדר.
10,000 שח זה שווי ההודעה המוקדמת. האם אני יכול לפתור אותו ממס על הסכום הזה? בטח שכן. ברור. איך אני פותר אותו ממס? אני מוסיף את ה-10,000 שקל לתוך הפיצויים הפטורים. אם העובד עבד 10 שנים ומגיע לו 100,000, כי המשכורת היא 10,000, אני רושם בפיצויים הפטורים 110,000. עכשיו, איך מס הכנסה ידע שכללתי את ההודעה המוקדמת? זו הבעיה שיש בטופס, אין מקום לזה. אין שורה להודעה מוקדמת שכללתי. אני מנצל את המקומות הריקים שנשארו בטופס. בסדר? זה המצאה שלי. ואז אני רושם פה, בצד שמאל, כולל הודעה מוקדמת, 10,000 ש"ח. ליד הפיצויים, המענק המשולם בעת הפרישה. אתם לא רואים המענק המשולם בעת הפרישה? אתם רואים שבצד שמאל יש אזור ריק? כן? אז אני רושם פה, כולל הודעה מוקדמת, 10,000 ש"ח. בסדר? ואני כולל את ההודעה המוקדמת כחלק מהפיצויים הפטורים. כל עוד, מה אמרנו, לא עברתי את התקרה. זאת אומרת שרכיב הודעה מוקדמת בניתוק יחסי עובד מעביד לאלתר, הוא רכיב שאני פותח בתוכנת השכר פטור ממס, אבל חייב בדמי ביטוח לאומי. כאשר אני מפטר עובד ב-15 לנובמבר, וזו הטעות הנוספת הנפוצה אצל חשבי שכר, ואני חייב 10,000 ש"ח, אני רושם 5,000 ש"ח בנובמבר ומפיק לו תלוש שכר בדצמבר. תלוש השכר הזה בדצמבר, אם לא אפיק לו, זה השימוע השביעי שלכם. בסדר? זו טעות חמורה. אני חייב להפיק תלוש שכר גם בדצמבר. ומכיוון שבדצמבר העובד לא נמצא ברשותי, אני צריך להגיד לו, תמלא לי טופס 101 שזו הכנסתך היחידה, ואם הוא לא ממלא לי טופס 101, אני מנקה לו מה-5,000 ש"ח בדצמבר, 47% מס ו-12% ביטוח לאומי. אבל אסור לי לוותר. פעם זה היה בפסיקה, היום זה כבר בחוק. אני חייב להפיק תלושי שכר עד תום ההודעה המוקדמת. למה זה טוב? זה טוב לעובד שהגמלאות שלו ישולמו בהתאם. אם זה עובדת או עובד שהתבד מהבטלה, החודש הזה יחשב לו כתקופת הכשרה, הוא יחשב כעובד מן הרגיל ולא לעלה, לא עובד, לא עובד עצמאי, הוא לא יצטרך לשלם דמי ביטוח לאומי בגין החודש הזה, וזה יחשב לתקופת הכשרה לגמלאות. וקיימת חובה לעשות את זה. ולכן יהיה לי רכיב הודעה מוקדמת עם פיתורים לאלתר, שהוא יהיה פטור ממס, ואני אכלול אותו בתוך טופס ה-161, וגם אם יש לי הסכם עם עובד שאני נותן לו מענק הסתגלות של 6 חודשים, מכירים את זה? זה קיים במגזר הציבורי, כי עובדים שמפטרים במגזר הציבורי צריכים להתרגל שהם עכשיו יתחילו לעבוד בבית במקום לא לעבוד בזה, ואז נותנים להם 6 חודשים, וששת החודשים האלה כולם בעצם יהיו, יכול להיות שיהיו פטורים ממס בגבולות התקרה, אם זה יאפשר לאותו עובד לקבל את זה בתוך ה-161. כאשר עובד עובד בתקופת ההודעה המוקדמת, לא פיתרתי אותו לאלתר, אני אומר לו עכשיו מתחילה תקופת ההודעה המוקדמת והוא ממשיך לעבוד, אז זה נחשב לשכר לכל דבר ועניין, וכמובן זה לא יהיה פטור ממס וזה שכר, חייב בהפרשות סוציאליות וכדומה. בגין תקופת הודעה מוקדמת, כאשר העובד לא עובד, אין הפרשות סוציאליות. נותקו יחסי עובד מעביד. זה רכיב שקשור לניתוק, אז אין הפרשות סוציאליות. ולכן יש הבדל בין שני המצבים. עניתי לך, זאת ששאלה אותי? בסדר? את ההודעה המוקדמת? בסדר, אז אם היית עובדת אצלי, עכשיו היית עולה לשימוע. אז את חייבת להכניס בדצמבר גם את ההודעה המוקדמת ששייכת לדצמבר. חייבת, אין לך אופציה אחרת, בסדר? לא לעשות את זה יותר. ולא להוציא יותר 161 בלי 161 א', בסדר? מי שפה באולם אמר לי את זה, שהרבה שנים הוא עושה. אז אל תעשו, אין יותר. הנה, יש לכם את החוזר, יש לכם הכל. אל תשחררו פיצויים פטורים ללא 161 א', בסדר? כי ברגע שאתם תשלמו ואתם תצטרכו לשלם את המס במקום העובד, שימוע מספר 9. אפשר שאלה בקשר למשכורת הקובעת, בדף הראשון של 161? לא בטוח שאני אענה, אבל תשאלי. בהתחלה דיברת על האפשרות להגדיל את התקרה ב-10%. כלומר, נתת
זה עם רווחים. אני יכול להגיע גם עד 150 אחוז. זאת אומרת, בן אדם קיבל 10,000 שקל מזכורת, 10 שנים, 100,000, 110,000. כן, ויכול להיות גם הודעה מוקדמת. יש לנו זכות לרשום את ה-11,000? במשכורת החודשית. נכון, זה בתקנות קופות גמל, יש את ה-10 אחוז. חוץ מזה, אני יכול להגדיל בלי קשר ב-150 אחוז. זה בלי קשר. לא, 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 זה הנחיה שאת יכולה לעשות את זה לבד. ברור, ההנחיה היא מ-15 לאוגוסט 2010. חיים, ברור, תמיד אתה תקרא. בסדר? 15 לאוגוסט 2010. דוקטור חיים גבאי הוציא את ההנחיה הזאת, היום הוא לא ברשות המיסים, אבל ההנחיה קיימת ושרירה. נכון שיש פקידי שומה, אומרים לכם, תבואו אליי. אבל אין, כולם מאשרים את זה, אין בעיה. את יכולה עד 150 אחוז. אבל השאלה היא אחרת קצת, כי 11,000 זה באמת, זה הרי לא משכורת אמיתית שהוא קיבל. אז מה? אבל אם יש לי מענק הסתגלות עכשיו 70,000 שקל, אוקיי? אני רוצה שהפיצויים יהיו 170,000 שקל, אז המשכורת תהיה התקרה. זה הכל, עד הפטור אני מקבל, כולל מענק הסתגלות, כולל פדיון ימי מחלה שלא נוצלו במגזר הציבורי, כולל הודעה מוקדמת בניתוק יחסי עובד, כל הרכיבים האלה יכולים להיכלל בטופס 161. זה לא רק רשום לכם בחוקים, זה גם רשום בטופס עצמו, אם תסתכלו, בדברי הסבר, אם אני לא טועה גם הכניסו את זה, אז אין בעיה עם זה, בסדר? בדיוק, בדיוק, אבל לא תמיד אתה תקרא, לפעמים המשכורת שלך היא 6,000, וה-150 אחוז זה 9,000, אז את לא יכולה להגיע עד התקרה פה, בסדר? טוב, רגע, אני ממשיך, חבר'ה, ממשיך, אין שאלות. היעדרות בחג החנוכה מתקרב ובא, אז להזכירכם זה לא חג, רק אני מזכיר לגבי חופשה שנתית, יש רק יומיים בשנה חנוכה. בשנת עבודה, תזכרו עוד פעם, עוד נקודה בעייתית. חופשה שנתית נבדקת על פי הוותק של שנת עבודה ולא הוותק של העבודה. כלומר, עובד התחיל לעבוד בראשון לדצמבר, עכשיו גייסתם אותו לעבודה, השנה הראשונה שלו נסתיימה אחרי חודש. בראשון לינואר זה שנת הוותק השנייה שלו. לכן, עוקץ עושים את זה, ראיתי, בתוכנות אחרות אני לא יודע, שקלולית גם אני חושב. במכפל זה לא עובד. עובד שהתחיל לעבוד בראשון למאי 18, הגענו לדצמבר, רק אז אני יודע כמה חופשה מגיע לו. למה? כי חוק חופשה שנתית מחשב לפי ימי עבודה בפועל באותה שנת עבודה. מכיוון שעובד התחיל לעבוד, אני לא יודע כמה ימים הוא יעבוד עד סוף השנה, אז אני עושה, מייצר לו, צובר לו חופשה על בערך, בסדר? אני עושה 16/12, או 14/12, או 12/12, תלוי שישי, שבת, נטו, ברוטו, תתעסקו עם זה לבד. עכשיו, אם אני הגעתי לדצמבר, פה צריך לעשות חישוב של החופשה השנתית המגיעה לעובד, כי יש לי כבר את ימי עבודה בפועל. תוכנות השכר חלקם עושות את זה אוטומטית. תוכנה שלא עושה את זה אוטומטית, אתם צריכים לשתול ידנית יתרת פתיחה של חופשה לשנה הבאה, שהיא שונה מהיתרת סגירה של דצמבר. כי החישוב הוא ימי עבודה בפועל, חלקי 240 או 200 תלוי, אם יתקיימו יחסי עובד מעביד כל השנה, או יתקיימו חלקית, תתכנסו לזה ותתקנו את ימי החופשה. עכשיו, יש יומיים בשנה שהעובד, רגע, בהמשך לזה כמובן, שבראשון לינואר זה כבר שנה שנייה. כלומר, יכול להיות שבראשון לינואר זה שנה שישית או שביעית, ואז אתם צריכים להקפיץ אותו מדרגה בוותק לחופשה שנתית יותר גבוהה, כי הוא התחיל לעבוד בראשון לדצמבר. תוכנות השכר די עובדות במדויק בעניין הזה, אבל לבדוק את זה, כי לא תמיד זה עובד. תזכרו שיומיים בשנה העובד יכול לבחור לבד. אבל בשני המקרים הוא צריך להודיע לי 30 יום מראש. יום אחד מתי שהוא רוצה, והיום השני זה מהרשימה שיש לכם פה על הלוח, כל מיני ערבי חג, חגים אחרים, 30 יום מראש. תזכרו שאני חייב להוציא את העובד לשבעה ימים רצופים, פעם בשנת עבודה. רצופים. והיתרה יכולה ללכת לשנתיים הבאות, שנות עבודה הבאות. זאת אומרת, שאם יש לי עובד, עכשיו אני עולה, עוד מעט מתקרב לסוף 18, ואני רואה עובד שלא הוצאתי אותו אף פעם לשבעה ימים רצופים, ואין לו יתרה בחופשה, הכל בסדר מבחינת העובד, נניח הוא לא יתבע אתכם בבית דין לעבודה, כי נתתם לו את החופש הזה במהלך השנה, יום פה יום שם, ואז יגיעו ביקורת של משרד העבודה והרווחה, ויחייבו בעיצום כספי את המעביד על זה שהוא לא נתן שבעה ימים רצופים, וזה נמצא בעיצומים כספיים מהלבל האמצעי, כאילו במקום 35,740 זה לא יקר,
זה 20,420 על כל עובד שלא נתתם לו 7 ימים רצופים במהלך השנה. ואנחנו מדברים על 7 ימים רצופים, לא 7 ימים, יומיים, 3 ו-5, רצוף. זו עבירה שדינה עיצום כספי. לכן, המלצה שלי, שכאשר עובד מבקש לקזז את ההיעדרות שלו של יום פה, יום שם, מימי החופשה השנתית, ואתם רואים שבצבירה שלו אין לו מספיק ימים שמגיעים ל-7 ימים, אל תאפשרו לעשות את זה. אל תאפשרו, אתם חייבים לתת 7 ימים רצופים. בנוסף, כאשר אתם מוצאים עובדים לחופשות מרוכזות, או לחופשת חול המועד סוכות ופסח ולמיניהם, כאלה חופשות, אתם צריכים לדאוג שלעובד יש מספיק ימים. בצבירה, כי אתם לא יכולים להשאיר אותו במצב מינוס. מינוס זה בבנק, אין מינוס בימי חופשה. מינוס בימי חופשה גורר צרות צורות, כי אם העובד עוזב עכשיו, אתם לא יכולים לנקות לו, יש פסיקה על זה, אתם לא יכולים לנקות לו את המינוס הזה ממה שמגיע לו. המינוס הזה יהיה על חשבון המעביד, ולכן תשתדלו עם החופשות להתנהג בהתאם, מה שנקרא, ולעשות את זה כמו שצריך. הדבר לא עונה על שאלות. אני מדבר על עמלות מחירה. אתם יכולים להתלונן שאני לא עונה על שאלות, כי אני רוצה לעבור על כמה שיותר נושאים. לדעתי זה יותר חשוב משאלה אישית כזו או אחרת. בסדר? אני מתנצל. עדיף לי שתלמדו כמה שיותר דברים. עמלות מחירה, אנחנו מדברים על פסק דין קסטרו. חיכיתי לפסק דין הזה, הוא יצא באוגוסט 18, עכשיו. תמיד התלבטנו, האם יש לנו שכר יסוד ובתלוש השכר יש עמלות מחירה. אז אנחנו התרגלנו שאם עמלת המחירה היא חלק מרכיבי השכר שבגינם אני מפריש לפיצויים או שאני חייב להפריש לפיצויים מתוך הפסיקה, אז גם עמלת המחירה תהיה חלק ממרכיב השכר שממנו אני אגזור את התעריף השעתי לשעות נוספות או חגים. העובד הזה אור שחם שעבד בקסטרו מספר שנים, הוא היה סוכן שקיבל עמלות מחירה. הוא טען בבית הדין שהתעריף שלו, הוא היה עובד שעתי, שהתעריף שלו לשעת עבודה צריך לכלול את עמלות המחירה ולא את שכר היסוד. כלומר, התעריף צריך להיות גבוה יותר. בית הדין האזורי חשב איזשהו קו, תכף מדבר על זה, והארצי הפך את הפסק דין. לא הכל, חלק הוא הסכים, חלק לא. שימו לב איזה התלבטות יש עם זה. הסיפור הזה הגיע לבית הדין הארצי, ושם נפסק, תכף מדבר על מה, ואז מהפסיקה הזאת אנחנו מבינים האם אנחנו צריכים לכלול את העמלות מחירה, ודרך אגב, זה תקף גם לא רק לעמלות מחירה, לכל מיני רכיבי שכר, כמו למשל, אם אני משלם שעות נוספות גלובליות, ואני מתאר לעצמי שהרבה מעסיקים עושים את זה והם חושבים שזה טוב, מה שאני טוען כבר שנים, והפסיקה מוכיחה את זה שמי שמשלם שעות נוספות גלובליות רק גורם נזק לעצמו, אין לזה יתרונות, אלא רק חסרונות, אין יתרון אחד בשעות נוספות גלובליות, רק חסרונות. אין בעיה שימשיך עם החיסרון הזה, אבל בעצם אם העובד יוכיח ששעות נוספות גלובליות זה רכיב שהוא פיקציה, ובכלל הוא לא עבד שעות נוספות בחודשים נוספים, והוא רכיב שלא היה אמור להיות בשעות נוספות גלובליות, אלא כחלק משכר היסוד, אז אם אני עכשיו שילמתי לו שעות נוספות אמיתיות, או דמי חגים, או פדיתי לו חופשה במהלך הדרך, או שילמתי לו דמי מחלה, אז אני אגיד שהתעריף הבסיסי הוא צריך לכלול את השעות הנוספות הגלובליות, לא רק את השכר יסוד, ואנחנו לא עושים את זה בשוטף. אנחנו לא כוללים בתעריף את השעות הנוספות לשעה, כן? ואז צריך להיזהר עם הרכיבים האלה. אז שהם יכולים להיות גם נכונים לפסק דין הזה. אז מה הסוגיות שדנו בבית הדין בעניין הזה של הפסק דין הזה? אחד, הכללת עמלות המחירה לתעריף תשלום דמי חגים כתעריף שעתי, הכללת עמלות המחירה בתעריף לגמול לשעות נוספות. כלומר, צריך לכלול בתעריף לשעה גם את עמלות המחירה, והעובד גם טען שמעבר ל-43 שעות השבועיות, הוא צריך לקבל שעות נוספות והוא לא קיבל. אני אגע רגע בשעות הנוספות. כמה מכם, אני שואל שאלה, ביומני הנוכחות, העובדים יוצאים להפסקה, אבל אתם לא מפחיתים את ההפסקות. כמה מכם עושים את זה? לא מפחיתים. העובד יוצא, כניסה, יציאה, והוא יוצא להפסקה. לא עושים. בסדר, יש מעטים. אז תראו, זה המקרה שקרה בקסטרו. המעסיק פה לא הוריד את ההפסקות. כאשר העובד טבע אותו, על כל הסיפור, הלך המעסיק, הגיש כתב הגנה, והגיש כתב תביעה
לקבל חזרה מהעובד את ה-0.75 דקות כל יום של ההפסקה, חזרה, הוא טבע אותו, עשה לו את החישוב, תחזיר לי את הכסף על השעות שהיית בהפסקות, אבל לא הורדתי לך ביומן, ושילמתי לך עליהם. בית הדין האזורי והארצי צחק על המקרה הזה, ואמר אין דבר כזה. ברגע שמעסיק לא הוריד את השעות הנוספות מיומן נוכחות, הוא לא יכול מחר לבוא ולהגיד, סליחה, תחזיר לי חזרה ולתבוע את העובד על כך. זאת אומרת, ומה שקרה, שאם אתה מוריד את ההפסקות, אז לא מגיע לו שעות נוספות. כן? אם קסטרו היו מורידים לו את ה-0.75 מיומן נוכחות, לא היה מגיע שעות נוספות, אבל מכיוון שהוא לא הוריד, החישוב של היומנים נוצרו שעות נוספות, שבגינם הוא לא קיבל כסף, ובית הדין, גם האזורי וגם הארצי פסק, שמגיע לו כסף על שעות נוספות, שלמעשה הוא לא עבד בהם. אוקיי? וזו בגלל הטעות שאותו מעסיק לא דאג שביומני נוכחות יהיה בדיוק 42 היום שעות שבועיות, ולא תהיה חריגה, כי אם אתה תוריד את ההפסקות, אכן לא תהיה חריגה. זאת אומרת, בעניין הזה של השעות, תעשו את הדברים מדויק, כי הלארג'יות הזאת, כן, היא יכולה לגרום לכם נזק בעתיד. לעניין של הגמול, האם העמלות צריכות להיכלל בגמול שעות, הגמול השעתי, כן? אז בית הדין ארצי פה בעניין הזה של הכללה לצורך חישוב דמי חגים, הוא קיבל את העמדה של בית הדין האזורי ואמר שהשכר הרגיל לצורך קביעת התעריף לחגים כן צריך לכלול את עמלות המחירה, זה חלק מהשכר הרגיל של העובד וכן צריך, ותקראו את הפסק דין ויש שם נימוקים יפים. אומר בית הדין, שימו לב, אין להסיק שאם העמלה היא חלק מהשכר לחישוב הפיצויים, היא גם תהיה חלק מהשכר הרגיל לפי סעיף 18 חוק הגנת השכר, שהוא חלק מהשכר הרגיל לחישוב יתר הדברים שאני חייב לשלם. זאת אומרת, כל מקרה לגופו של עניין, ובמקרה הזה אמר שבית הדין, שמכיוון שבכל חוקי המגן אין הגדרה לשכר, מה צריך לכלול השכר, איזה רכיבים צריכים להיכלל בשכר, מכיוון שאין הגדרה כזו בחוק, אז לעניין השעות הנוספות, אין לכלול את עמלות המחירה לצורך חישוב תעריף לשעה לשעות נוספות. אז פה בעצם, לצורך החגים, בית הדין הארצי פסק שכן צריך לכלול את עמלות המחירה, ולעניין השעות הנוספות, אמר, לא צריך לכלול את עמלות המחירה, וזה, תארו לכם שאתם צריכים לעשות עכשיו חישוב של תעריף שעתי לעובד כזה, זה גם מסבך אתכם בתוכנה. כאילו יש תעריף שעה לשעות נוספות ויש תעריף שעה לחגים, זה שני תעריפים שונים עם אותו עובד, כן? אבל בית הדין לא מעניין אותו הטכניקה שלכם, זה המצב. ובנוסף, נקודה חשובה פה בחשיבה, שלא מה שאני צריך לשלם עליו פיצויים, זה גם מה שאני צריך לחשב לצורך ימי חופשה, חגים, מחלה וכו'. ולכן צריך לעשות הפרדה. ומה שקבע בית הדין, גם האזורי, גם ארצי, לעניין השעות, אין, נגעת, נסעת, אתה נתת לעובד השעות המגיעות לו, אתה לא יכול לחזור בך ולהגיד, יש לך טעות, תתקן אחורה, אין דבר כזה, התביעה של המעסיק לא נתקבלה פה, והתביעה של העובד התקבלה חלקית, כן? התקבלה חלקית, ובנוסף העובד, דרך אגב, הגיש תביעה ייצוגית נגד המעסיק על אותו מצב יתר כל עובדי החברה, בעשר עילות אחרות שונות, בכולם התביעה הייצוגית נשללה, והעובד בעצם קיבל חלקית את התביעה שלו. זה פסק דין שמסביר לנו שצריך להתייחס לכל פרמטר פה בכובד ראש ולהתייעץ, והוא גם מזכיר לנו שדיני עבודה זה תחום אפור, שלא תמיד אנחנו יודעים מה יקרה לנו עד שלא נגיע לבית הדין. פסק דין נוסף שקשור לחקיקה, זה פסק דין מהפכני, כשקראתי אותו הייתי בהלם, כי כשאני הרציתי על תיקון 16 בתקנות קופות הגמל, אז אמרתי שהצו החדש שנולד באוגוסט 16, רטרואקטיבית מפברואר 16, אמר לנו שמי שנמצא בביטוח מנהלים חייבים להפקיד לו לאובדן כושר עבודה, ואז צצו שאלות, כי אמרו לי 6.5%, ואז אמרתי, אם אתם אומרים לי 5% מינימום לקצבה, נשאר לי רק 1.5% לאובדן כושר עבודה, מה יקרה אם העובד הזה צונח, מעשן והולך להתאבד, אז הפרמיה שלו היא 4%. ואז מי משלם את היתרה הזאת, ואז אמרו שהעובד צריך לשלם את ההפרש, אבל המעביד יכול להגיע עד 7.5, אבל הוא לא חייב, אז העובד ישלם, ואם יש פוליסות כאלה שהעובד שילם, אפשר להמשיך אותם, למה צריך להמיס את זה על המעביד? היו שאלות עם זה, אבל לפני שצצו השאלות שאין להם פתרונות, צץ פסק דין בכלל אחר,
שאמר שמי שגובר בעניין הזה של התערבות המעסיק בנושא חובת אובדן כושר עבודה, מי שגובר זה סעיף 20 לתקנות קופות הגמל ולא הצו. פתאום קם לנו מושג שהחוק גובר על הצו. ולמרות שהצו פורסם אחרי החוק, סעיף 20, אני מזכיר למי שלא יודע, אני בטוח שאתם לא יודעים מכולכם, אומר שהעובד רשאי לבחור מוצר פנסיוני שאינו כולל ביטוח אובדן כושר עבודה, ועל המעסיק חל איסור להתערב בבחירה הזאת. זו העמדה, בסדר? זאת אומרת שאם סעיף 20 אומר שהעובד בוחר, אז במקרה הזה של המעסיק הזה, נוצר מצב שהעובד בחר קופה פנסיונית, הוא חתם על מסמך, כמה חשוב לשמור על מסמכים, שהוא ביקש להיות מבוטח בקופה הזאת, והוא מודע לזה שאין לו פוליסת אובדן כושר עבודה, ברגע שהוא ביקש את זה, למרות שיש צו שמחייב אותי באובדן כושר עבודה, אז החוק גובר פה על הצו, אמר בית הדין, ולכן אין חובה להפקיד לאובדן כושר עבודה, כי העובדת הזאת חלתה בסרטן, והיא ביקשה ממגדל לפצות אותה על אובדן כושר עבודה עקב המחלה שלה. מגדל אמרו, אין לך פוליסה כזאת. מפה התחיל הסיפור, היא אמרה, מה פתאום, הייתם חייבים, ובית הדין קבע שהמעביד התנהג פה בסדר, והחוק גובר על הצו. בוא נאמר שאותו מעביד היה עם פיק ברכיים ולא ישן לילות עד הפסק דין הזה, כי ברור לכם מה החומרה של המצב, שאם היה באמת, הפסיקה הייתה הפוכה, כמה כסף פיצוי היה צריך לשלם לאותה עובדת, אני לא יודע כמה זמן היא שעתה בבית, אבל אם מדובר בשנים, אז מדובר פה בהרבה כסף, ולכן הפסק דין הזה פה הלך לטובת המעביד, ואמר, העובד קובע, זה גובר על הצו הרחבה. אז הנה מהפך, מה שלמדנו בתיקון 16, חייבים להבדין כושר עבודה, לא תמיד, אם העובד בחר במסלול אחר, אין בעיה. בקרנות פנסיה אין לנו את הבעיה הזו, כי בקרן הפנסיה אוטומטית מבטחת העובד באובדן כושר עבודה, אז אין חובה לבטח באובדן כושר עבודה, אבל בביטוחי מנהלים אין ביטוח כזה, וצריך לקנות אותו בנוסף להפרשה לקצבה. עוד סעיף שקשור לחוק המזומן, בסדר? כן, מישהו רצה לשאול, אני אתן לכם זמן. על מה הוא מוריד? נו, זה... לא, לא לחלוטין. אם העובד בחר בביטוח מנהלים, אתה שואל אותו, אני חייב לבטח אותך באובדן כושר עבודה. הוא אומר לך כן, אז אתה מבטח אותו. אומר לך לא, אני רוצה את כל ה-6.5% כולו לחיסכון. אני לא רוצה ביטוח אובדן כושר עבודה, לי לא יקרה כלום, בסדר? אז אני רוצה הכל לחיסכון, חותם לך על זה, זה פותר אותך מאחר כך שהוא יגיד שלא עשית מה שהצו מחייב. הבעיה שלי זה, אם אתה נפגשת 1.5 עבור אותו עובד, כן? ומה שהוא היה צריך לעשות מבחינת הגיל, מבחינת הסיכות, זה 2.5. אז העובד צריך להשלים, לא, העובד צריך להשלים, העובד צריך להשלים. עוד נקודה שקשורה לצו הרחבה פנסיוני, נזכרתי כי אני יודע שרובכם לא יודעים את העניין הזה, אף על פי שאלה ששמעו אותי בעבר מכירים את העניין. זה גם משהו ששאלו אותי בהפסקה. תזכרו את הנקודה הבאה, אוקיי? בעידן הצו הרחבה פנסיוני אנחנו נמצאים בסעיף 14, החל מראשון לינואר 2008. אנחנו נמצאים בסעיף 14 לפי אחוזי הפרשה בלבד שהצו חייב אותי להפריש. אני לא נמצא בסעיף 14 לפני 2008, ואני לא נמצא בסעיף 14 על כל מה שמגיע לעובד מעבר לצו הרחבה הפנסיוני. האם קיימת אופציה למעביד לכלול את סעיף 14 על כל ההפרשות? התשובה היא כן. קודם כל, טעות נפוצה, מפקידים 6% לפיצויים עד הסכום הממוצע במשק, השכר הממוצע במשק. אם היום אנחנו נמצאים על 9,806, אני חושב, 902, זה השכר הממוצע במשק, אני מפקיד 6% עד הסכום הזה. אם המשכורת של העובד היא 12,000, אני לא חייב להפקיד על היתרה, לא לגמל ולא לפיצועים. ומי שעושה 6, 6.5 ו-6 על כל השכר, מעבר לשכר הממוצע במשק, שימוע מספר 10, גרם נזק למעסיק שלו. אסור לכם להפקיד מעבר לזה, אלא אם המעסיק אמר, אוקיי, תודה רבה שאמרת לי שהחוק זה ככה, באמת אתם בסדר, מנסים לחסוך, אבל אני רוצה להפקיד לעובד על כל השכר. יופי, עכשיו אומר המעסיק, אני רוצה להפקיד על כל השכר, עכשיו באה השאלה הבאה.
האם אתה רוצה, אדון מעסיק, שההפרשה הנוספת מעבר לשכר הממוצע במשק, היא תהיה בסעיף, כלולה בסעיף 14 או לא? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אני שואל את המעסיק, יש לך עוד 2/3 לפיצויים. האם אתה רוצה להפקיד עוד 2/3, לחסות את עצמך על כל הפיצויים המגיעים בעתיד? והאם אתה, אחד, האם אתה רוצה להפקיד? שתיים, האם אתה רוצה שהשתיים ושליש ייכללו בסעיף 14 או לא ייכללו בסעיף 14? זו עוד שאלה שאני צריך לשאול. ברגע שהמעביד אומר, אני לא רוצה בעיות עם העובדים, אני רוצה שהעובד הזה, מה שיש בקופה, שיקח וילך. אין בעיה. מה אתם צריכים לעשות? להפקיד 8/3, להודיע לחברת הביטוח עם העתק לעובד שכל הכספים נמצאים בסעיף 14. עדיף גם לערוך את זה בהסכם התקשרות עם העובד. אין זכות לעובד פה לשלול או לקבל. העובד לא צד לעניין, המעסיק מחליט. העובד צד לעניין מה שהחוק מחייב, שזה אותם 6%. בסדר? ולכן, האופציה קיימת לכלול את זה בסעיף 14, ואני אומר למעסיק עוד דבר, תזכור שיש לך איזה שוט. אם העובד יתפטר, אתה תיתן לו רק את ה6% שהפקדת על פי צו הרחבה פנסיוני, והשתיים ושליש שהשלמת, אתה יכול לקבל אותם חזרה. יש אופציה כזאת בצו? בטח שיש. סעיף 9 בצו. במקרה כזה, אתה לא מודיע לחברת הביטוח כלום, כי זו ברירת המחדל, שהכספים הנוספים שמופרשים לא נמצאים תחת סעיף 14. זו ברירת המחדל. הם שייכים למעסיק אם העובד יתפטר. אבל אתה לוקח את הסיכון, אדון מעסיק, אני ממשיך את השיחה איתו ואומר לו, שאם אתה תפטר עובד כאשר השתיים ושליש הם לא סעיף 14, אז העובד ידבע ממך הפרשים נוספים. מה הפרשים הנוספים שהוא ידבע? הוא ייקח את המשכורת האחרונה, כפול הוותק, כפול 2/3 או 28% בשנה, זה אותו דבר, ופחות מה שהצטבר רק על ה2/3, חברת הביטוח צובעת את הכסף הזה בנפרד. כל עוד לא הודעתם לה שזה סעיף 14, היא שמה את זה בצד. לא, מה זה בצד? היא נמצאת בקופת הפיצויים, אבל יש לה חשבון נפרד. ואז על ההפרש הזה המעביד יצטרך להשלים, אבל לא יהיה לו הרבה להשלים. כי רק אם השכר עלה, אז על התוספת של עליית השכר. אם השכר קבוע, הוא לא יצטרך להשלים כלום. ותזכרו שגם יש רווחים בקופה שיכולים להתגבר, נגיד, על ההשלמה הזאת. ואז המעביד יהיה פחות חשוף להשלמות. אבל החישוב הוא השלמה. ולכן אני ממשיך את מה שאמרתי קודם. אם אתם היום משחררים, עושים חישוב של פיצויים לעובד שעזב, ברגע שתעשו חישוב, משכורת אחרונה, כפול הוותק, פחות השכר שהצטבר בקופה, שימוע מספר 11 לחשב השכר. אסור לו לעבוד במקצוע הזה יותר. אנחנו כבר יותר מ10 שנים לא עושים את החישוב הזה. מת פסה מהעולם. תעשו לכם אקסלים לחישובי פיצויים, כי צריך פה נוסחאות. איך אני מחשב פיצויים לעובד שעזב, אוקיי? יש לי תרגיל, אבל אני לא הבאתי לכם אותו, כי לא התכוונתי, אבל אני אסביר לכם, כי שאלתם אותי על זה. החישוב הוא מאוד מאוד פשוט. אנחנו עובדים על אחוזי השלמה. לא מעניין אותי כמה כסף יצטבר בקופה. לא מעניין. אוקיי, המספר הזה, שם אותו בצד, משחרר לעובד את הפיצויים. עושה חישוב השלמת פיצויים. נניח שהעובד הזה התחיל לעבוד אצלי ב-2012 או 13, לא משנה. בוא ניקח 14 הכי כאן. בראשון לינואר 14 הפקדתי לו 6% לפי צו הרחבה פנסיוני. בראשון לינואר 13 הפקדנו 5%. אם הפקדתי 5%, זאת אומרת שבשנה הפקדתי 60%, 5 כפול 12. כלומר, על שנת 2013 אני צריך להשלים 40%. לוקח שכר אחרון, כפול 40%, כפול שנה, אוקיי? אם הגעתי ל-14, אני צריך להשלים מ-14 עד היום 28%. למה? אנחנו מפקידים 6% כל חודש, כפול 12 זה 72. ומה לעשות ש-100 פחות 72 זה 28, או 2/3 כפול 12 זה גם 28. זאת אומרת שאני צריך להשלים 28% על השכר האחרון. מה יקרה אם אני לא אעשה את החישוב הזה? מה שיקרה אם אני לא עושה את החישוב הזה, זה אתם משלמים על השכר האחרון את כל הפיצויים, כולל ה6% שהפקדתם לפי סעיף 14. כלומר, הורדתם מהרוח הנושבת את סעיף 14 מהתמונה.
מה המטרה של סעיף 14? המטרה של סעיף 14 זה שהמעסיק לא יעשה השלמות על עליית שכר. אם אין עליית שכר, אז החישוב ייצא אותו דבר. אבל אם יש עליית שכר, אתם פשוט תשלמו לעובד הזה פיצויים בעודף. ההשלמה תהיה בעודף וזה יבוא על חשבון המעסיק. לכן אתם צריכים לבדוק בכל שנה על איזה אחוזים הפרשתם, לפי צו הרחבה פנסיוני, ולעשות השלמות. עובד שהתחיל לעבוד לפני ראשון לינואר 2008, זה הוותק שלו, ולא הייתה לו שום קופה, לתקופה הזאת אני כן עורך את השכר האחרון כפול הזמן שהוא עבד עד ראשון לינואר 2008. מראשון לינואר 2008 אני כל שנה משלים לפי אחוזי השלמה של אותה שנה, כי האחוזים השתנו, התחלנו עם 0.34 וכפלנו את זה 1.3 וככה התקדמנו והגענו ל-6 אחוזים. כל שנה בפני עצמה עם אחוז ההשלמה. יש שאלות על החישוב הזה? אתה יכול לחדד את זה עוד הפעם? מקרה של עובד שהתחיל לעבוד אצלך והפקדת לו מלפני 2008. הפקדתי לפני 2008 ולא היה סעיף 14. ולא היה סעיף 14. אז השלמה, מה שלא היה סעיף 14, מה אני עושה? לוקח שכר אחרון, כפול הזמן הזה שהוא עבד מתחילת העבודה עד 2008, מוציא אישור מחברת הביטוח מה צבירת הפיצויים ב-2008, צבירה פחות מה מגיע לו, זו השלמה בגין התקופה הקודמת. ב-2008 אתה עושה לו את השלמה? אחוז, או את האחוזים שאני צריך להשלים בכל שנה, בסדר? כל שנה בנפרד. מה שטוב שמינואר 14 זה אותו דבר, אתה יכול לרוץ, כי אנחנו עם 6%. מינואר 14, אחוז ההשלמה הוא 28% לשנה, עד היום. בטח שהעובד נפגע, מה לעשות? אני הפקדתי לו לפי סעיף 14, הוא גם היה מרוויח אם הוא מתפטר, הוא לוקח את כל הקופה אליו, לא? מה זה אין? חבר'ה, אתם חשבי שכר, צו הרחבה היה לפני 10 שנים, אתם חייבים לשלוט בו. ברגע שנכנסנו לעידן ראשון לינואר 2008, כל הכספים, בלי שאלה, בלי חתימות, בלי אישור מעסיק ובלי אישור עובד, כל כספי הפיצויים נמצאים תחת סעיף 14, סעיף 7 לצו, תקראו אותו. עכשיו, מתי מותר, מתי, לא, שישה התחיל ב-14, כשהתחיל הצו היה 0.34. מה קרה לצו הזה עם התפתחות השנים? עם התפתחות השנים שינו כמה סעיפים שקשורים לתקופות המעבר וביטלו אותם, אבל בעיקרון אנחנו נמצאים בסעיף 14 בצו, אין החלטה. מתי מותר לי למשוך את כספי הפיצויים כולם חזרה אדון מעביד? כשום בצו, ביקרות אירוע מזכה, סעיפים 16 ו-16-17. מה זה סעיפים 16-17? הם אומרים, בעת החלטת בית הדין, וברגע שיש עבירת משמעת ששוללת את הפיצויים שלך בהסכם קיבוצי. כלומר, אם יש הסכם קיבוצי של האירוע שאותו עשית שולל לך את פיצוי הפיטורים, אתה בכל מקרה גם פונה לבית הדין לעבודה, זה לא אתה מחליט. פונים לבית הדין לעבודה ומבקשים את שלילת הפיצויים. בעניין הזה יש תיקון 21 לחוק פיצויי פיטורים, תזכרו, שאם המעסיק לא, מאוגוסט 18, אם המעסיק לא מודיע שום דבר, לגבי כספי הפיצויים, אם הוא הולך לתביעה נגד העובד, לא הולך לתביעה, מה לעשות עם הכסף, 4 חודשים יש לו זמן להודיע. לא הודיע כלום, כל הפוליסה, הבעלות על הפוליסה עוברת לעובד אוטומטית, בסדר? אין, לא צריך יותר העברת בעלות ואת כל הטופס הזה, אוטומטית זה עובר. כלומר, המעסיק חייב תוך 4 חודשים להגיב ולראות מה הוא עושה עם כספי הפיצויים. לא הגיב, הכסף שייך לעובד. הוא לא יוכל אחר כך להגיד, אחרי חצי שנה, סליחה, אני עכשיו תובע את העובד. כדי לעכב את כספי הפיצויים לעובד, הוא חייב להביא לחברת הביטוח, או פסק דין הצהרתי, שהוא תבע את העובד על כספי הפיצויים, או אישור מבית המשפט או מעורך דין שהוא הגיש תביעה נגד העובד לשלילת כספי הפיצויים בשל הסיבות כך וכך, או אישור מהעובד שהוא מסכים שכספי הפיצויים ישללו לו, בסדר? אני לא יודע אם יש דבר כזה. זה מה שכתוב בתיקון 21, תקראו אותו, לחוק פיצויי פיטורים. כלומר, בכל מקרה, הנושא של העברת בעלות על הפוליסה הלך ונמחק, ואני מאמין שעם השנים אנחנו גם לא נצטרך למלא 161. כי ברגע שאנחנו בעצם
תוך 4 חודשים לא נקבל תשובה מהמעסיק מה הולך עם הכסף, וזה עובר לבעלות העובד, העובד פונה לחברת הביטוח ישירות, והוא ישחרר את הכספים ללא 161, כי אני לא עשיתי כלום עם זה. כנראה שזה נגיע לעידן הזה, אבל עוד לא הגענו לשם. כרגע עדיין צריך תופסי 161 וכל הסיפור הזה. אם שמעת יותר מהר ממני, הסיכוי שלך קלוש, אבל בסדר. יפה. יפה. מה זה כרגע? אין דבר כזה. בראשון לינואר 2008, מי שהפקיד לקופה, הוא הפקיד תחת צו הרחבה פנסיוני. אין מצב אחר. אין חברת ביטוח שתקבל את זה אחרת. ברור, חבר'ה, אתם לא מכירים את הצו, אתם מחזירים אותי על הרצאות מלפני 10 שנים. שעשינו תקופת מעבר ב-2008, הסברנו בימי עיון מה זה הצו, מה זה הסדר מיטיב, מי שהיה לו ביטוח מנהלים, איך הוא עובר לצו, לא קיים, כן? כל הדברים האלה דיברנו עליהם לפני 10 שנים. אתם חשבי שכר, חבר'ה, אל תשאלו שאלות על הצו החרבה פנסיוני, זה מבייש אותי, כנראה לא הקשבתם לימי עיון. זה מי ש... אתם לא הייתם בימי עיון של הצו הרחבה פנסיוני? נו, ולא אמרו לכם שאתם נמצאים בעידן הזה? אז תסתכלי בנייד, סעיף 7 לצו הרחבה פנסיוני, ותראי מה כתוב. כתוב לכם שאתם נמצאים בסעיף 14. מה זה לבחור? לבחור זה העידן שלפני 2008. לפני 2008, כדי להיות בסעיף 14, או הסכם קיבוצי הכניס אותך לשם, או שהייתה צריכה להיות הסכמה וחתימת העובד והמעביד. אז הייתה הסכמה, חובת הסכמה, אם אין הסכם קיבוצי. מינואר 2008 אין חובת הסכמה. אתם נמצאים בסעיף 14, לטוב ולרע. אוי ואבוי שאתם לא יודעים את זה. זה לא בדיוק 2/3, כי בשנים לפני 14, האחוזים היו... נכון להיום, כן. נכון להיום, ה-2/3, אופציית בחירה. זה לא רק ה-2/3. זה להפקיד מעבר לשכר הממוצע במשק, בדיוק. שימו לב כמה אתם חוסכים למעסיק שהמשכורת של העובד היא 18,000. אם אתם לא תפקידו את התקרה, אתם תפקידו לו פיצויים כפולים, מה שהוא חייב. הוא צריך לקבל את ההחלטה, לא אתם. אז לכן אתם מפקידים את התקרה, ואם העובד עוזב, הוא מקבל את מה שיש בקופה, אז הוא יקבל הרבה פחות מהפיצויים המגיעים לו, ברור, אבל זו החובה. החובה שלי להפקיד רק... התקרת השכר הממוצע במשק, זה לא השתנה, חבר'ה. נכון שהיה תיקון לצו שהגדיר מה זה השכר הקובע. אז שהיה את התיקון לצו החדש שנולד אחר כך, וחייב אותי גם להפקיד, בוא נאמר שבצו החדש ניסו לתקן את כל התקלות של הצו הראשון, שחייבו אותי להפקיד בביטוח אובדן כושר עבודה, שאמרו לי שאם עובד בא עם פוליסה עם 8/3, אתה לא יכול להוריד אותו ל-6, שזה גם הייתה בעיה. הדבר הנוסף שתקנו בצו זה אמרו שכל הקופות עכשיו מאוחדות. למה? כי מי שהגיע עם ביטוח מנהלים עם 5% בתחילת הצו, הוא נפגע ב-2014, כי אז העלו לכל אלה עם הצו ל-6%, אבל אמרו לזה עם הביטוח מנהלים, אתה היית עשיר, קיבלת קופות, אתה לא בצו בכלל. ואז אמרו, רגע, עכשיו אני לא בצו, עכשיו פתאום אני כן בצו, ואז יצא תיקון, אמרו, כולם להתאחד עם האחוזים של הצו. ואז גם הנושא הזה נגמר, ונשארו עוד בעיות. הצו קיבל כל מיני עדכונים, אבל אתם צריכים לדעת את המקור של הצו. האחוזים התחילו עם אחוזים מאוד נמוכים. ואם אני לא הפקדתי מעולם לפיצויים, אז על השנה הראשונה אני צריך להפקיד, או להוסיף, להשלים 8%, כי השנה הראשונה ב-8 הייתה 0.34 לפיצויים. אז זה עוד 8%. אחרי זה עלינו ל-0.68, 1.67, 2.34, 4.16, 5.6. הגענו. זה הטבלה של סעיף 6, ועל כל השנה אחוזי השלמה הם שונים, כי הפקדתי פחות. זה העידן החדש. והאופציה לעשות השלמות תמיד הייתה בצו. אתה רוצה להפקיד על הכל? אין בעיה, אמר הצו הרחבה פנסיוני, אבל... אתה צריך לקבל החלטה אם אתה בסעיף 14, גם על ההשלמות. כאשר הגיע הצו החדש, התקנו את השכר הקובע, ואמרו, כולם חשבו שהתקרה בוטלה דרך אגב, ואז היה סיפור עם זה, וכל היועצים המשפטיים וכולם הסכימו עם כך,
שהתקרה לא הותקנה, זאת אומרת, לא בוטלה, סליחה, התקרה נשארה, אבל הגדירו שכר הקובע, או המוסכם בין העובד למעסיק. כלומר, אם בהסכם העבודה שלי בתחילת ההתקשרות הסכמתי שאני אפקיד על כל השכר ולא רק עד השכר הממוצע במשק, אפשר הצו לעשות זאת. זאת אומרת, אם יש לי הסכם עם העובד שאני מפקיד לו על כל 14,000 ברוטו שלו, אין בעיה. תפקיד, ואז אתה רץ עם זה. אם אין הסכם כזה, אז אתה מפקיד מה שהחוק מחייב אותך, שזה השכר הממוצע במשק. זו התקרה, בסדר? קודם כל אל תעשי סטטיסטיקות, כי לי יש כ-300 מעסיקים, ואני לא עושה את זה, אז אני כבר יותר מאחוז אחד. בסדר? רק אני. אז לא, התואר, מי שיודע את הצו, מי שלמד אותו מתחילת הדרך, והרצתנו על זה כמובן לפני 10 שנים, הדגשנו את הנקודה הזאת, תיכנסו לימי עיון שלי מ-2009, אם יש באתר של עוקץ, בדצמבר 2009, תראו מצגת שלי על הצו, וזה נמצא באדום, אפילו אני זוכר את הצבע, להפקיד עד התקרה. מי שלא התעדכן מאז ועד היום, באמת הוא צריך לקבל, בעצם לא, הוא צריך להיות מפוטר מהמקצוע, אבל ללא שימוע, בסדר? זו עבירת משמעת לדעתי, אם אתם לא יודעים שאתם חייבים להפקיד. אין דבר כזה. אם העובד חתם הסכם עבודה. על יותר? דורש. עובד חתם והמעביד הסכים, אז זה כבר לא דורש. זה המעביד הסכים. אל תגידי העובד דורש. נו, אז יש הסכם, מה השאלה? אני לא מבין. ואם העובד הסכים שהוא ירחץ לו את האוטו כל יום בבוקר, אפשרי? יופי. בואו נמשיך לנושא הבא. הנושא הבא קשור לחוק המזומן, בסדר? אתם יודעים ש... הנה, אתם תגידו ב-2029 שאתם לא שמעתם על חוק המזומן, הוא הולך להיכנס עוד חודש וחצי. כדאי שתתעדכנו בנושא חוק המזומן, יש לזה השלכות והשפעות רבות על תשלומים לספקים, תשלומים לעובדים וכדומה. אז אתם צריכים לדעת שיש תקרה לתשלום במזומן לכל מיני עסקאות. אני לא הולך ללמד אתכם את חוק המזומן, אתם חשבי שכר, אבל כן, אני הולך ללמד אתכם מה ההשלכות של חוק המזומן על הנושא של השכר. אז התקנו בהתאם את סעיף 2א לחוק הגנת השכר. סעיף 2א הישן, שחוקק ב-1957 כמדומני, כמעט קום המדינה, אמר ששכר עבודה ישולם במזומנים, אך מותר, מותר, כן, אז לא היה זה, מותר שישולם בצ'ק או בהמחאת דואר. אפילו הנושא של העברה בנקאית לא כל כך הוזכר בשנים ההם, אבל מותר שישולם במזומנים, זה היה הסעיף. עכשיו, הוסיפו משפט, אין בהוראות סעיף קטן זה כדי לגרוע מהאיסורים הקבועים בסעיפים 2 ו-4 לחוק צמצום השימוש במזומן. אז קודם כל כדאי לכם לקרוא את החוק הזה, יש לכם את הנוסח שלו, תעשו בגוגל, תקראו אותו. עכשיו, מה זה קשור לשכר? סעיף 2ז לחוק הזה, של חוק הגבלת לצמצום השימוש במזומן אומר, לא ייתן אדם ולא יקבל תשלום במזומן כשכר עבודה, כתרומה או כהלוואה, גם הלוואה לעובד, כן? אם סכום שכר העבודה, תרומה או הלוואה, עולה על הסכום הנקוב בפרט 1 לתוספת הראשונה של החוק, של צמצום במזומן. כמה זה פרט 1? 11,000 שקל. והחוק ייכנס לתוקפו בראשון ינואר 19. עכשיו שימו לב, אל תקמבנו את המערכת. נניח שיש, כי תקריאו טוב טוב את החוק, וגם זה נכון לעסקאות אחרות. נניח שהמשכורת של העובד היא 12,200. אז אתם רוצים לשלום במזומן, אתם אומרים לו, קח 6,000 היום, ותבוא עוד שבוע, תקבל 6,200. לא עברתי על החוק, לא שילמתי 11,000. טעות בידיכם. כי ההגדרה של החוק מסבירה בדיוק מה זו עסקה. זו עסקה. תלוש שכר, זו עסקה. אם אתה תחלק את זה ל-2, חרקת. כי התלוש זה 12,200. אם אתה הולך לקנות מקרר, ואתה רוצה לשלם במזומן 14,000 שקל, ואתה תגיד למוכר, קח 7 במזומן, ואני אבוא עוד שבוע, או עד שאני אקבל את המקרר, אני אביא לך עוד 7, אז אתם חושבים שחרקתם מהחוק? התשובה היא כן.
כי העסקה היא עוברת את הסכום שמותר לכם לשלם במזומן. דרך אגב, הכנסות הם גם על המשלם, לא רק על המקבל. זה גם וגם, בסדר? גם המשלם עובר על החוק וגם על המקבל. זאת אומרת, בוא נאמר שכל עסקת מזומנים שאתם רוצים לעשות בכלל בחיים הפרטיים שלכם, כדאי שתשימו בתיק, בנוסף למה שיש לכם בתיק האישי, את החוק, תשלפו, תראו אם אתם לא עוברים על החוק, כי החוק הזה הוא חדש, ועד שהוא ייכנס לתוקף, שלא תתחילו לשלם כנסות ועיצורים כספיים, ואז אני אביא עוד שנתיים שקף, כמה עיצורים כספיים אנשים שילמו על שימוש במזומן. אז לכן, כן, אם אתם... לא, ספקים זה תלוי, אם זה עוסק מורשה, לא עוסק מורשה, עזבו, אני אמרתי, אני לא הולך ללמד חוק שימוש במזומן, הבאתי רק את הסעיף הנוגע לנושא של תשלום שכר. ברורה נקודה? זאת אומרת, אני חייב, אסור לי, זאת אומרת, לשלם במזומן, רק בזה. עכשיו בואו נתחיל כמה צרות יהיו עם החוק הזה, כן? או בא לי עובד, אומר, אין לו חשבון בנק, מוגבל בבנק, מה אני עושה? אין פתרונות. בא לי עובד, אומר לי, תשמע, אני עובד בשטחים, בסדר? אני תושב שטחים. אין לי חשבון בנק פה ואין לי גם חשבון בנק בשטחים. מה אני עושה? בא עובד, אומר, אני עובד זר, אוקיי? החשבון בנק שלי נמצא בתאילנד, אבל אני רוצה, ועובדים זרים היום עולים יקר, אני יכול גם להגיע למשכורת של 14 ו-15, ואז אומר לי עובד הזר, אני רוצה שתיתן לי 8 מזומן פה כדי לחיות, ושבע, תעביר לי לחשבון הבנק בתאילנד. האם עברתי עבירה? לא יודע, אולי כן, אולי לא. בוא נאמר שהנושא של השימוש, הצמצום חוק המזומן, מייצר המון המון בעיות בשוק. אני מאמין שעוד אולי יתקנו אותו בעתיד. לא אולי, יתקנו אותו בעתיד ויתאים אותו לכל הבעיות. כרגע החוק בתוקף, הוא רשום, הוא נמצא, חוקק בכנסת. עבר את כל ההליכי החקיקה, בראשון לינואר אנחנו נכנסים לעידן החדש. בוא נאמר שהנושא של תשלום מזומן הוא דבר אסור לעובדים מעל השכר הזה, זה מה שאנחנו יודעים נכון להיום להגיד בנושא הזה. סליחה, 1,000 זה נטו? תשלום. תשלום את משלמת ברוטו לעובד? לא, בסדר. לא, תשלום, תשלום. כן, עוד שאלות? אסור לך לתת לו מזומן. או עברה בנקאית או בצ'ק. לא מזומן, לא שטרות, לא לספור לו דולרים. כן, עוד שאלות? יש לכם שאלות על כל ההרצאה? זה הזמן. אל תשאלו אותי כשאני הולך. אני כמו ברטיק, אם אני הולך. זהו. כן. אם אתם לא שואלים שאלות, אני הולך. כן. אז אני נותן זמן לשאלות, כן. היום אני מקבלת אישור לאלה שהולכים, אני נפרד מכם בצער רב, תודה רבה. כן. מקבלים אישור היום מביטוחים ישנים, שאומר, לזכות העובד עובדים פיצויים נאמר 150, אבל לתוך חישוב הפיצויים שלך את לוקחת רק 130. זה פוליסות לפני 2004. יש פיצויים למס ויש פיצויים לחישוב הפיצויים. הרציתי על זה בעבר, הבאתי גם שקף, אבל כנראה לא היית בימי עיון שלי. אז זה פוליסות שהיו לפני 2004. לצורך הפטור, לצורך ה-161, את רושמת פיצויים למס, מה שיש בפיצויים למס. לצורך חישוב השלמת הפיצויים, את רושמת את הפיצויים ללא המילה מס. זה החישוב שלפיו את משלמת. למה זה קרה? למה זה קרה? לא של העובד. הרווחים שהיו בקופת הפיצויים עד 2004, לפי הנחיה של אז, של הפיקוח על הביטוח, הרווחים היו עוברים לקצבה, כי אז לא היו פוליסות קצבתיות, רצו לעבות את הקצבה. אוקיי? ההנחיה הזאת כבר בוטלה בראשון לינואר 2005. ולכן לא יהיה לך, מי שהתחיל לעבוד מינואר 2005, אין את הדבר הזה, רק לפני 2004. אז אני חוזר, מה שכתוב לך למס, הולכים ל-161, ומה שרשום לך פדיון פיצויים, זה לצורך החישוב שלך, כמה תעשי השלמה. אז אני מחלק את המס, את מה של, למשכורת, לשנים, את מה שכתוב למס. כן, כן, ואת ההשלמה את עושה לפי הפדיון פיצויים. כן, עוד שאלות? כן. טופס 161,
כן. ואני רואה שבאמת התקופה... חסר, אז את שמה את זה בצבירה נוספת. ואני לא צריכה לחכות באישור שהם יפקידו את הכסף. לא, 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 את לוקחת בחשבון כאילו זה הופקד. בטח, זה בצבירה נוספת, את רושמת את הסכום הנוסף שצברת. ולא לשכוח להגיש את הטופס למס הכנסה, אמרתי את זה קודם. לא לשכוח להגיש את הטופס למס הכנסה והעתק לעובד. בסדר? גם אם הוא פטור. גם אם הוא פטור. כן. מה זה גבוהה? גבוהה זה יחסי. אני 50 אלף זה נמוך. כן. החייבים, עובר 12,200. כן. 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 לפי ההוראות של מס הכנסה, ואת עושה לו גם השלמה אבל? לא. לא, עד שתי קופות אין בעיה. עד שתי קופות אין בעיה. בסדר, אז חייב במס את יכולה לנקות לו 47%. אם הוא רוצה פחות, תשלחי אותו למס הכנסה. לא, אם אני מנקה ל-37%. את לא יכולה, את לא יכולה. מה פתאום? את לא קובעת את המס השולי, הוא צריך ללכת למס הכנסה. אמרתי, המקרים שאת רוצה לנקות פחות, לא הקשבת לי? אמרתי, אם העובד רוצה שאני נקה פחות מ-47, אני שולח אותו למס הכנסה. תמיד? תמיד. הוא הולך עם ה-161א למס הכנסה, וקיבלתי אישור כמה לנקות מהחייבים. ברגע שקיבלתי אישור, את לא צריכה 161א. הוא כבר הגיש אותו למס הכנסה. יש לך אישור, אישור גובר. 161א זה כאשר את נותנת לו פיצויים פטורים ולא שלחת אותו למס הכנסה, זה הכיסוי שלך, למה שאיחרת פיצויים פטורים? מה זה לא רוצה? מה הוא רוצה לעשות עם הפיצויים? מה זה להשאיר? מה זה להשאיר? יש רצף פיצויים ויש לייעד לקצבה. מה הוא רוצה? תלוי לו, אם הוא רוצה לייעד את החלק החייב לקצבה, את לא צריכה לשלוח אותו למס הכנסה. ואז הוא מציין לך בטופס 161א, אני רוצה לייעד לקצבת החלק החייב. ואז לא צריך, כי מס הכנסה יפגוש אותו בגיל הפרישה. לא מעבירים לחברת הביטוח, רשום בשקף. כן, הוא נשאר, לא בתיק שלי, בתיק שלך הוא נשאר. לא, אמרת בתיק שלך, אין לי מקום. אה, בסדר, כן. עוד תחדש עוד הפעם, כשאתה נושא עובד מ-2014. הפרשתי לו 8.3. כן. סעיף 14 חל רק על 6%. נכון, אם לא הודעת אחרת. רגע, אם לא הודעת לחברת הביטוח, אז זה 6%. פיתרת. איך אני עושה אותה השלמה? יפה, לוקח את השכר האחרון, כפול 2.3 או 28% בשנה, כן? כפול הזמן שהוא עבד, אוקיי? זה מה שהיית צריך להשלים לו. הולך... רגע, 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 תן לי לסיים, תן לי לסיים. הולך לחברת הביטוח, מבקש את האישור על הצבירה של ה-2.3 לבד. כי כל עוד לא הודעת סעיף 14, הם חייבים לפי החוק לצבוע לבד את הכסף הזה. מקבל אישור מחברת הביטוח, עושה זה פחות זה, זה השלמה למרות שהפקדת 8.3. רגע, אבל אני חייב, אם אני מחתים היום את העובד, רטרואקטיבית, זה מוכר לי? מה פתאום? אתה לא מחתים את העובד על סעיף 14. לא, על ה-2.3 שאני מודיע לחברת הביטוח. מתי הודעת? היום, נגיד, אני מודיע. מהיום זה מתחיל. ברור, מה, אתה מתקן טעויות על חשבון העובד? לא, הפרשתי אותו 8.3. אבל לא הודעת, החוק מחייב אותך להודיע. שזה בסעיף, מה אמרתי? לא הודעת, ברירת המחדל זה לא סעיף 14. אתה רוצה סעיף 14? תודיע היום. היום, מתחיל מהיום. אוקיי, כן. הוא דיבר על ה-2.3, הוא שם. לא אמרתי על ה-6%, רק על ההשלמה, בסדר? כן. לא כל כך קשור לנושאים האלה, אבל בגדול. איזושהי הנחה שקיבלתי מפקיד שומה גוש דן, לגבי עובד שמתחיל במהלך שנה, ואני פשוט שאלתי מישהו אחר שרצה פה, הוא אמר לי, זה המצאה של פקיד שומה גוש דן. עובד שהתחיל לעבוד במהלך השנה, פקיד שומה גוש דן אמר לי, את חייבת לשלוח אותו לעשות תיאום מס בין המעסיק הראשון שהיה לו,
הוא לא עובד בשתי מקומות? מה פתאום? ברגע שהוא חתם לך על טופס 101, זו עבודתי היחידה, נגמר הסיפור. בסדר, הם עיראקים שם, אז גוש דן כולם עיראקים העובדים. כן. את לא מצלמת אותי, נכון? כי התחלתי ללכלך על מס הכנסה, תמחקי את זה. לא, עיראקים אני חולה עליהם. אבל כולם בגוש דן, זה, עובדי מס הכנסה שם, נכון? כאילו נשארו אלה שעבדו ברמת גן, גבעתיים, הולכים לעבוד שם. אז עכשיו בנים שלהם עובדים, כן. יכול לעבוד אצלך? כן, בלי ריבית. אני לטובת העובד, צריך הכל. כן, עד שיתבעו אותך בבית דין לעבודה. כן. מה אני אמורה לדעת? ברגע שנתת הלוואה עם ריבית, כאילו כמובן לעובד, שאני גובה ממנו ריבית. צריכה לעשות את ההפרש בין השוויים. בין השווי ריבית לבין הריבית שגבית ממנו. על ההפרש את צריכה לשלם שווי, ואם לא, לא. ברור, חישוב של שווי ריבית, הוא נעשה אוטומטית. נעשה אוטומטית, ומצד שני אני עושה לו את ההחזר, שאני מורידה. נכון, וזה פחות זה, אם זה מתגבר, את לא צריכה לחייב אותו בשווי. אם החזר הריבית שלו יותר גבוה מהשווי, כל חודש את בודקת את זה, אז את לא צריכה לחייב אותו בשווי. בסדר? 3.41% זו הריבית השנתית שמס הכנסה מחייב אותך, לפי ימים מדויקים. ואם אני מחייבת אותו ב-4.5, אז אני מתחזת לשווי. בדיוק. שאלה מצוינת, כן. זה כולל מע"מ? כן. לא ברור, היה על זה פסיקה, היא שאלה שאלה טובה, זה כולל מע"מ. בטופס הניכויים. ראית פעם בטופס 102 רשום כולל מע"מ ומע"מ? לא שאלת את עצמך פעם ב-102 איך מע"מ נכנס לשם? כן? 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 כן, הוא צריך לגבות מע"מ על הריבית הזאת. זה עסקה חייבת במס. הוא צריך... כן, החישוב של מס הכנסה כולל מע"מ, היא שאלה אותי את זה. אתה, אם אתה חייבת את העובד ב-4%, אתה צריך לדעת האם 4% כולל או לא. כי אם... מה שסיכמת עם העובד, אם סיכמת איתו כולל, אז מתוך 4% את המע"מ אתה צריך להעביר למע"מ, לחלץ, כן. אני כאילו מוציאה חשבונית במקביל? לא כאילו. כן. צריך להוציא חשבונית על הריבית. אין לכם רואה חשבון? לא שאלתי. לא שאלתי. זה ב-102 אני מוציאה חשבונית. לא, יש מצבים שבגלל תקנה 6ב, מכירה? אם את משלמת למישהו על הרצאה חד פעמית, נגיד עכשיו הזמנת אותי, ואני אומר לך, אין לי חשבונית, אני לא עוסק מורשה, מה את עושה? איך את מנקה במקור? לא משנה, אז זה מוסיפים מה, מנקים במקור, ואז... כן. נכון. טוב, תודה רבה לכם.